בוקר טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, אנחנו יוצאים לדרך עם תוכנית נוספת, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, לצידי כאן ארז צדוק, בוקר טוב ארז. בוקר אור בועז. איך הייתה דרך מאלקנה בשומרון? כיף, תשמע, הנכנה. יוצאים מאלקנה עוד חושך, נוסעים בתוך העננים, אתה יודע, ערפל, בסוף מגיעים. בסוף מגיעים, כן, גם אתמול בעליות לירושלים כשהגעתי לערוץ 20 בדרך. כן. ערפל כבד, הזכיר לי קצת העליות להרדוב בזמנו, אבל אתה יודע... נפלאות הבורא, הטבע של כאן היפה הזה. אבל אתה יודע, מה שלא נפלאות, זה... מסתכל על כל הקטע הזה של מנדלבליט. אני חייב, אתה יודע, רציתי לפתוח את הבוקר עם חיוך, אבל הוא כל הזאת, אתה יודע, אני אעשה את זה בחיוך, בסדר? אני אשתדל. תעשה את זה בעל פה, בועז, בעל פה. אשתדל מאוד, כן. בעל פה זה בטוח. תשמע, אתה רואה. יש אינדיקציות... אינדיקציות, לא האינדיקציות של לפני יומיים שלושה, האינדיקציות החדשות הן שמנדלבליט אישר בעל פה למשטרה לבצע חקירות בכל ההקשר של נתניהו. יש אינדיקציות, אין הוכחות, יש אינדיקציות. לא צריך, אצל מנדלבליט לא צריך כלום. כשתופרים בישראל, כשתופרים במערכת המשפט, לא צריך אפילו חוטים. אפשר לתפור גם בלי. לא משנה שזה נפרם, נפתח... הכל יוצא החוצה, אין כלום, נשאר ריק, אבל אנחנו ממשיכים לתפור. ככה זה עובד בישראל. פשוט הזוי. אבל, אתה יודע, הרי בסופו של דבר, יכול להיות מצב, באמת, יכול להיות מצב מאוד אמיתי, שאדון מנדלבליט יצטרך להגיע לדוכן העדים, כי הוא המוצא האחרון בעניין הזה, אתה יודע, זה שגם הגיש כתב האישום, הוא גם צריך להיות לדוכן העדים, ולומר מה? לומר... אני אישרתי, אני נתתי בעל פה, אני העד, אני אומר לכם. אבל אני רוצה לקרוא לך משהו שכתב עליו יהודה ויינשטיין, לך ולכם הצופים היקרים, שיהודה ויינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה, לפני מנדלבליט, אחד לפני. מה הוא כתב עליו? הנה, אתה רואה, עכשיו אני לא בעל פה, אני רוצה להיות מדויק. אני לא בעל פה מנדלבליט, אני לא כזה, אתה יודע, אנחנו צריכים כתוב. אז הוא כתב עליו, בחוות הדעת שהוא חיבר עליו, חוות הדעת שחיבר היועץ המשפטי לממשלה הקודם, יהודה ויינשטיין, על מנדלבליט שהיה מזכיר הממשלה, כך הוא כתב עליו בחוות הדעת שהוא הגיש אז לראש הממשלה. בהתנהלות זו, יש לטעמי כדי להטיל דופי באמינותו של מנדלבליט. יעני... שקרן, לא אמין. איך אחד כזה יכול להיות על דוכן העדים? הוא לא היה, הוא שיקר בעבר. אגב, גם בלי יהודה ויינשטיין אנחנו יודעים שהוא שיקר, כי יש לנו את ההקלטות, יש לנו את הפרוטוקולים, יש לנו את הדיונים, יש לנו את כל הדברים שנאמרו. איך אמר אז מנדלבליט הרז? הסירחון עלה לשמיים. מנדלבליט בהקלטות. ככה זה עובד. מה אתה אומר? איזה יופי, אה? תשמע, אני חושב גם בוא נסתכל בהיגיון, אתה יודע, יועץ משפטי לממשלה הוא לא ילד, הוא לא עורך דין צעיר, הוא לא סטאז'ר. כשיועץ משפטי לממשלה מאשר חקירות של ראש ממשלה בועז, נראה לך שהוא יאשר אותן שלא בכתב? נראה לך שהוא יאשר אותן בעל פה? הוא לא מספיק מנוסה, הוא לא מספיק חכם, הוא לא מספיק מבין את המערכת כדי להבין שיום אחד אולי ישאלו את זה ולתת את האישורים האלה בכתב. אני לא מאמין שהוא אישר בעל פה שום דבר. אני לא מאמין שהוא חשב לעצמו, חקירת ראש ממשלה, פלילית, מכהן, עזוב שטויות. אני אאשר את זה בעל פה, זה בסדר. לא מאמין. לא היה אישור. אימן את זה בכתב, עניין כל כך חמור, כל כך קריטי, כל כך אנטי-דמוקרטי, אז אין את זה, אז הוא לא ישר. זה כל הסיפור. את יודע, באז אתמול, כשהידיעה הזאת פורסמה אתמול, ישבתי בזום עם משרד עורכי הדין שלי, לאשר מסמכים, חתימה על מסמכים נורא נורא פשוטים, אבל הם רוצים לראות, הם רוצים לראות שחתמתי, הם רוצים לראות הכל, לוודא הכל, מסמכים זניחים בו אז. אז חקירת ראש ממשלה מכהן, חקירה פלילית כזאת, לא מאשרים בעל פה, ולא מעניין אותי מה החוק אומר. לא מאשרים בעל פה, זה לא הגיוני, לא כך עושה בן אדם מקצועי שמכיר את המערכת ואת העבודה, ושיודע איך דברים צריכים לעשות. כי הוא, זה לא, התשובה היא בגוף המשפט האחרון שלך, הוא לא מקצועי פשוט. הוא לא מקצועי, מי שמגיש כזה כתב אישום, הוא לא מקצועי. זה גם נכון. מי שמגיע לבית המשפט ומדבר על 7,000 ראיות, כן?
ואין כלום, יש אינדיקציות לראיות, הוא לא מקצועי. הוא פשוט, אתה יודע מה, זה לא רק, זה לא רק שהוא תופר, כי גם לתפור צריך לדעת. גם לתפור צריך לדעת. אתה יודע, יש אומנות השקר, גם זה צריך לדעת. אבל אתה לא יכול לשקר אם אין לך משהו. בכלל אף אחד לא יכול לשקר, אף פעם. שקר תמיד יוצא החוצה. אבל כאן, כל המערך הזה, כל הסיפור הזה, פשוט הזיה אחת גדולה. ואנחנו רוצים להגיד, לפתוח את הבוקר הזה ולומר, בוקר טוב לאורך הדין יורם שפטל. בוקר טוב. בוקר מצוין. אז בוקר מצוין גם לפרקליטות, אתה רואה, אתה יודע, אינדיקציות אפשר לומר, שהיועמ"ש נתן אישור לחקירות, רק אינדיקציות. כן, אבל תרשה לי, לפני שאנחנו נפגשים לעניין הזה, להעיר שהכותרות שרצות בכחול למטה, לפיהם הרפובליקאים מובילים במרוצים לסנאט בארצות הברית, הן כותרות לא נכונות. אחרי שספרו 99% מהקולות, למרבה הצער, מוביל באופן ברור 0.8% אחד המועמדים הדמוקרטיים, ובמרוץ השני עדיין מוביל רפובליקאי ב-1,200 קולות, כשיש עוד איזה 50,000 קולות, אני כמעט בטוח למרבה הצער, שגם את המושב השני ייקחו הדמוקרטים, כדאי לתקן את מה שאומר שג'ו ביידן לא יהיה... טוב, פה לוקחים, אתה יודע, מהתקשורת האמריקאית, אבל כדאי מן הסתם לומר... לא, לפי התקשורת האמריקאית, המספרים הם בדיוק מה שאמרתי עכשיו. אני רק אומר, כדאי לומר, שלפחות לפי המסתמן, ביידן לא יהיה ברווז צולע, שזה בעצם השורה התחתונה, שלא יבינו, אתה יודע, יש כל מיני קונספירטורים שעוד חושבים שטראמפ יכול להיות נשיא, וצריך... לא, זה הזיות, אבל עד היום ניתן היה לחשוב שביידן לא יוכל לבצע את מרבית התוכניות שלו, כי יהיה רוב רפובליקאי בסנאט, מספיק שהרפובליקאים יסקו במושב אחד מהשניים כדי שיהיה להם רוב, כי היום לפני המרוצים הללו יש להם 50, כמו שזה נראה עכשיו, מושב אחד בטוח הדמוקרטים כבר לקחו, וככל הנראה, רוב הסיכויים, לא 100%, אבל רוב הסיכויים, שיסקו גם במושב השני. כן. לצערנו, אנחנו אומרים, אבל זו המציאות. בהחלט, אבל זאת המציאות. כן. בדיוק. עורך דין שפטל, אתה רואה את ההתנהלות של הפרקליטות מול ראש הממשלה, מול בית המשפט, בית המשפט מבקש משהו. תראה, קודם כל, הם לא ביצעו בכלל את החלטת בית המשפט. בית המשפט הורה להם, הלו? כן, אנחנו שומעים. אני אומר, בית המשפט הורה להם לתקן סעיפים ספציפיים בכתב האישום, על ידי תוספות והבהרות. הם לא עשו את זה. הם הגישו כתב אישום חדש, למעשה. כלומר, לא חדש מבחינת המהות והסעיפי אישום וכו', אבל מבחינת הפרטים. הם הגישו כתב אישום חדש. בית המשפט הורה להם לעשות הפרדה ברורה וחדה, בין בקשות לסיקור עד של בני משפחתו של נתניהו, לבין בקשות שבאות מפי נתניהו. הם לא עשו את זה, משום שהאמירה אינדיקציות היא אמירה שאין לה שום משמעות משפטית. בבית משפט מוכיחים עובדות לא באמצעות אינדיקציות, אלא באמצעות ראיות. בוודאי בתקשורת. מעצם האמירה שיש 150 אינדיקציות לגבי פניות של נתניהו, פירושו של דבר שאין 150 ראיות שיוכיחו פניות של נתניהו לסיקור עד כביכול בוואלה. במילים אחרות, הפרקליטות לא עמדה במשימה שהטיל עליה בית המשפט לתקן את כתב האישום, תיקונים ספציפיים שנאמרים בהחלטה ולא בוצעו, ולחלוטין לא בוצעו. עכשיו הכדור שוב בידי סנגוריו של נתניהו לבוא לבית המשפט ולבקש את ביטול כתב האישום, משום שהפרקליטות לא עמדה בהוראות של בית המשפט לתקן את כתב האישום. כן, אם אתה נכנס רגע לראש של השופטים, כמו שאתה מכיר אותם, לא כמו שצריך להיות, לאן זה הולך? מה הולך להיות כאן? אני חושב שהשופטים שוב יורו לפרקליטות
לבצע את התיקונים שהם נדרשו, וכתב האישום המחודש שהם הגישו לא עונה על הדרישות של בית המשפט לתיקון כתב האישום הקודם. דרך אגב, כתב האישום החדש מסביר למה כתב האישום הקודם היה מורפל לחלוטין, לא קבע באופן נקודתי בכל העובדות שאמורות להוכיח את אשמתו של נתניהו כלום, אלא השתמשו בביטויים כלליים ביותר, וכתב האישום החדש בגדול לא שונה ממנו. לא שונה ממנו, ונראה באמת איך בית המשפט, ששוב ראוי להזכיר, השופטים נבחרו בפינצטה. ואני רוצה להביא דוגמה אחת, למעשה שתיים. אחד, נשיא בית המשפט המחוזי פרקש, כבוד השופט פרקש, הוא זה שהיה צריך לשבת בדין. אני לא מכיר שופט מחוזי או שופט כלשהו בארץ או בעולם שהיה מוותר על כך שהוא לא רק יהיה השופט במשפט של ראש הממשלה, אלא יישב בראש ההרכב, כי הדיון מתנהל בבית המשפט המחוזי בירושלים, והשופט פרקש הוא הנשיא. כך שהוא באופן ברור אמור היה לא סתם לשבת בדין, אלא לשבת כאב בית הדין. זה אחד. שתיים, אחד השופטים כתב פסק דין מיעוט בזיכויו של הנגבי, והזיכוי של הנגבי היה בנקודה משפטית כמותה. שמה או השם הנגבי בעשרות רבות של מינויים פוליטיים. בית המשפט קבע שהוא ביצע את המעשים, שהמעשים יש בהם עבירה של מרמה והפרת אמונים, ובכל זאת נמנע מלהרשיע אותו בדעת רוב. מדוע? אמר בית המשפט, היועץ המשפטי, אז מזוז היה שמתי, היועץ המשפטי פרסם אזהרה לפוליטיקאים שאם הם ימשיכו במינויים פוליטיים, הם יועמדו לדין בעבירה של הפרת אמונים. אלא מה אמרו שופטי הרוב? מאחר והוא פרסם את העזרה הזאת אחרי שצחי הנגבי ביצע את כל המינויים, הרי יש כאן מצב שרוצים להעניש בלי להזהיר קודם, וזה עומד ניגוד לעיקרון היסוד של המשפט הפלילי, אין עונשין אם מזהירים תחילה, ולכן שופטי הרוב שקבעו שצחי הנגבי ביצע את העבירה, שמדובר בעבירה של הפרת אמונים, ביצע עשרות עבירות כאלה, זיכה אותו בדעת רוב. מי היה בדעת מיעוט? אחד משלושת השופטים שנבחרו לשבת בדין במשפטו של נתניהו. כן. ירד? תגיד, עורך דין שפטל, מי בוחר את השופטים שיושבים במשפט של נתניהו? האם זו אותה מערכת רנדומלית ממוחשבת כפי שקורה בבג"ץ? לא, ממש לא. מי בוחר אותם? לכאורה, על פי חוק, בוחר בבית המשפט המחוזי את ההרכב נשיא בית המשפט המחוזי. תראה, יש הרכבים קבועים שנקבעים לתקופות זמן של שנה, שנתיים. למשל, שופטים ורק הם יושבים בעירורים אזרחיים. שופטים שרק הם יושבים בעירורים פליליים. שופטים שיושבים בתיקי הרכב, וכך הלאה. אבל כאן זה תיק מיוחד, וכאן הצוות נקבע על ידי הנשיא. עכשיו, אין צצילו של ספק שכדי להגיע להרכב הזה, הופעלו על נשיא בית המשפט המחוזי, שהוא דרך אגב חובש כיפה, ולכן עליו הופעלו לחצים אדירים שהוא יוציא את עצמו מההרכב, והוא זה שקבע את ההרכב, אבל הוא קבע את ההרכב על יסוד לחצים איומים ונוראים, אין לי צל של ספק בעניין הזה, אבל מי בדיוק הלוחץ, מתי, איך ולמה, על כך אולי בהמשך העניינים יתבהרו, נכון לרגע הזה, אף אחד לא יודע לשים אצבע מי, מתי ואיך לחץ. אז רק אני רוצה לסיום לשאול אותך, עורך דין שפטל,
אם אנחנו מסתכלים על התמונה עכשיו בכל ההליך הזה של האינדיקציות ומנדלבליט, שגם זה אינדיקציות, ובעצם תראה, אני למשל, המשפט... אם הייתי סנגורו של נתניהו, הייתי טוען לגבי אין ספור עובדות שבכתב האישום, שהן לא מגלות בכלל אשמה, אפילו אם הן נכונות. כן, כתב האישום, זה קודם כל. היום, כן, אנחנו עברנו האמת לדבר על אינדיקציות בזמן שזה בכלל... כל מה שהיה כתוב בו הוא אמת, זה לא מגלה עבירה. בדיוק. זאת אומרת, כל הנושא בכלל של סיקור רועד, וכל הדו... זאת אומרת, עברנו עכשיו לזירה של לדבר, לא, האם באמת לא יש ראיות או לא, שבכלל כל ה... הרי שוב, אין חולק שמעולם, בשום מדינה דמוקרטית, ב-244 שנות דמוקרטיה בעידן המודרני, לא הוגש כתב אישום כזה נגד שום איש ציבור בשום מקום בעולם הדמוקרטי. לא היה ולא נברא דבר כזה. כמו שאומרים ביידיש, נישגפלויגד ונישגשטויגד. כן? אבל, זאת אומרת, אני לא מדבר על ההיבט הזה. אני מדבר על ההיבט שאינדיקציות והיעדר הפרדה, כפי שבית המשפט הורה לפרקליטות לעשות, הפרדה ברורה וחד משמעית בין בני משפחתו של נתניהו לבין נתניהו. הפרדה שלא נעשית בכתב האישום החדש, ולכן למה הוא תוקן? משום שנאמר שבניסוח הקודם של כתב האישום לא ברור איפה העבירה שנתניהו ביצע, כי אנחנו לא יודעים בכלל מתי הוא פנה, אם בכלל, לקבל סיקור רועד כזה או אחר, וזה נשאר סתום גם עכשיו, ולכן העובדות כמות שהן, ספק רב ויותר מספק רב אם הן בכלל מגלות אשמה, אפילו היו נכונות. כן, אני רק רוצה ממש לסיום, עורך דין שפטל, לשאול אותך, תשמע, בית המשפט הרי ביקש מהם להביא 1, 2, 3, 4, לא הביאו 1, 2, 3, 4, זאת אומרת שאין להם את 1, 2, 3, 4. אני לא זוכר בכל ימיי כסנגור שבית משפט, לא נתקלתי, לא רק בתיקים שלי, אלא מעולם לא ראיתי החלטה של בית משפט עד המשפט של נתניהו שמורה לפרקליטות לבצע יותר מ-50 תיקונים בכתב האישום. לא ראיתי דבר כזה. ועוד לא הסתיים הדרך, ואני רק רוצה באמת לסיום לשאול, שוב אני שואל, עורך דין שפטל, בית המשפט ביקש מהפרקליטות לקבל X, הוא לא קיבל. זאת אומרת שלפרקליטות אין את אותו X שבית המשפט רוצה לראות. זאת אומרת שכנראה, גם אם יבקשו שוב, כנראה שלא יהיה. מה זה אומר? מה הלאה? בסופו של דבר, כפי שאמרתי, יש מקום לטעון שכתב האישום בכל הנוגע לתיק 4000, כי שמה היו ההוראות של בית המשפט לתקן אותו, ותיק 4000 זה התיק של האישום בשוחד, וזה התיק העיקרי, על פי מה שמתרחש עד עכשיו, הוראות של בית המשפט לתקן, הימנעות של הפרקליטות מלתקן על פי הוראותיו של בית המשפט, כל זה מוביל לכך שלא יהיה מנוס אלא למחוק את האישום הזה, שמלכתחילה לא היה מקום לא רק להגיש אותו, אלא אפילו להורות על חקירה בעניין הזה. גם חקירה מעולם לא התנהלה בשום מדינה דמוקרטית בחשד של שוחד בגין סיקור עד לפוליטיקאי. טוב, זה אנחנו נצטרך עוד לחכות ולראות אם זה אכן כך. עורך דין יורם שפטל, תודה לך. תודה גם לכם. לדברים, ובוקר נפלא. שיהיה בוקר שקט ונפלא. תודה לך. אנחנו חברים נצא להפסקה קלה. אחריה יש לנו גם את החלקים מהרעיון של בנט אתמול, שמקבל ארז הבוקר כותרות. בכלי תקשורת שונים לוקחים את הרעיון הזה. אתמול בנט, איך אומרים, לא הצליח לשמור על שקט, הוא פשוט ירה לכל כיוון. היה מאוד טעון, אנחנו נראה את זה אחר כך וגם נדון בזה, וגם בהמשך איתנו יעקב ברדוגו, פרשן שלנו, נשמע ממנו גם על הרעיון הזה וגם על כל מה שהולך להיות. יש לנו גם דיון שלם על מה יהיה בבית היהודי, ארז, מי כמוך מכיר. כן, וגם ראיתי את הרעיון אתמול, ובאמת היה רעיון יוצא דופן, צריך להגיד. יוצא דופן, כן. טוב, אז אנחנו, חברים, נצא להפסקה קלה, ומיד נשוב כאן, מהאולפן בקריית אתא, לאולפן הפתוח.
חובט בשולחן, עצבני, יורה. אתה יודע מה, בנט, ארז, אתה מכיר את בנט היטב, גם אני מכיר אותו היטב, לא מעט זמן, ואני לא זוכר רעיון כמו שהיה אתמול בסיפור המרכזי אצל הראל סגל ואצלי אתמול בערוץ 20. זה רעיון שהבוקר הזה עושה לא מעט גלים, אנחנו שומעים אותו בכל מיני כלי תקשורת, מוציאים משם את ה... בעיקר את הקטע של, של בנט טעון, בנט שלא הכירו עד עכשיו. אנחנו אחר כך קצת ננתח את זה, גם עם ברדוגו, גם אני וגם אתה, כן. את הרעיון הזה. אבל לקחנו לכם כמה קטעים משם, ובואו נצפה ברעיון אתמול עם נפתלי בנט. אני בא ומאוד מכבד את הציבור. הציבור יחליט. יש, והכיוון הזה שבאים אנשים ואומרים, אני פוסל את נתניהו, בעיניי זה בזוי. אני לא מקבל את הפסילה הזאת, פסלו פעם אחרונה את בגין. נתניהו לא בן אדם פסול, יש לו זכויות גדולות מאוד. אני חושב שהוא לא הבן אדם שיצליח לאחד את העם. לא יודע, וסמוטריץ'. ויש, מי שירוץ איתי יהיה תחת מה שאני אומר, בסדר? לא רוצים, לא צריך. אני בגוש, לא בכיס של אף אחד. אני מקווה ומאמין שהציבור ייתן לי את הכוח. ב-15 מנדטים אני לא יהיה ראש ממשלה. ב-20 כן, אבל צריך... ואני לא פוסל, לא אותו ולא אותו. אבל מי כן אתה פוסל? אני... לא, אבל חשוב לדעת, הציבור רוצה לדעת, אתה ימני ואין בכלל מחלוקת על זה. את מי אתה כן פוסל? אתה עם ארץ פוסל? אני אגיד ככה, אני לא אכנס לשותפות עם אף אחד שנתניהו לא היה נכנס איתו לשותפות. זאת אומרת, אתה תיכנס לשותפות כמעט עם... אני לא אכנס עם אף מפלגה שנתניהו לא היה מוכן להיכנס בשביל להיות ראש ממשלה. אבל אני בכל זאת חוזר איתך לפוליטיקה. תראה, אתה היית, מה שקרה, הסוס המוביל במרוץ. עד לפני חודש. ואז שר נכנס לתמונה, והמנדטים שחנו אצלך, שכולנו בעצם, חלקם היו מנדטים בכחול לבן, עברו אליך, עברו לשר. אתה ושר מתמודדים בעצם על אותו מאגר, על אותם קולות. לא, כי לא? אני אסביר למה. המטרה שלי היא כל הזמן מהות, מהות, מהות. באמת, מה עשיתי היום? הייתי בראשון לציון, פתרתי לאנשים בעיות. זה מה שאני, לא חיכיתי לבחירות, אני עושה את זה מאז שנתניהו זרק אותנו לאופוזיציה ופרק את גוש הימין. ואני אמשיך לעשות את הדבר הזה. כל השאר הם באיזו אובססיה של רק ביבי, רק לא ביבי. זאת שאלה מכובדת מאוד, זאת לא השאלה. אבל יש עוד אובססיה, אני חייב לומר לך. יש אובססיה של כל העם נגד מערכת המשפט. והעם בא להצביע, הוסיף 3 מנדטים לליכוד בבחירות האחרונות, בגלל כתב האישום, כולנו יודעים את זה. זאת אומרת, ואמרת, אנחנו רצון העם. רצון העם זה לטפל במערכת המשפט, זה לא דבר שצריך לטפל בו דבר ראשון. לא, הדבר הראשון קודם חוץ כל... חוץ מהקורונה. שנייה, לא, הדבר הראשון זה פרנסה, וכדי לעשות את זה יש גם דברים שצריך למשילות. חלק מהדברים שקרו בקורונה היא כי ידי הממשלה היו קשורות. הליכוד בוודאי לא יוכל לטפל במערכת המשפט. מה שנתניהו לא עשה מאז 96, הוא, מה זה, 25 שנה כמעט, הוא לא יעשה כבר. הוא לא יעשה. הוא לא רצה כל השנים, ועכשיו הוא כבר לא יכול, בגלל... רק אנחנו יכולים לטפל. והיחידה שהגיעה, ולפחות התחילה לעשות, וקרתה ברית עם לשכת עורכי דין, ושברה את מונופול השופטים במינוי שופטים, זאת הילד שקד. כן, אבל כל הפקליטות המשיכה להתנהל. הלו, מי? תראה, אני שואל אותך שאלה. לא, שנייה. אני רוצה להגיד, פעם אחת ולתמיד. נתניהו בלם כל רפורמה משפטית שאי פעם הייתה, התגאה בזה, ממשיך להתגאות בזה, שלא יספר לנו כלום. סבבה. מי שמינה את דינה זילבר זה נתניהו. מי שמינה את מנדלבליט זה נתניהו. מי שהתחנף לברק בייניש, ואמר, אוי, אנחנו כל כך, אל תדאגי, אנחנו ניירד כל דבר, זה נתניהו. הוא לא יוכל לטפל. אז המינויים שאתה מדבר עליהם עכשיו, שלא יספרו לנו את הסיפורים. אתה אומר שלא היו צריכים למנות אותם? וגם עכשיו, אוחנה שמתגאה, כאילו, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא מינה את מנדלבליט להיות טובע ממלא מקום. לא, הוא מינה את... לא נתנו לו להתנהל. לא נתנו לו. לקחו לו. זה בדיוק עכשיו עצמא. זה הבדל. אבל על זה אנחנו מדברים. תקשיב, אתם זה חבורת תירוצים. נפתלי, לא שום תירוצים. חבר'ה שלא יודעים להזיז אף ממקום למקום. אוקיי. שלא יספרו לי סיפורים. אנחנו... אני אספר לך סיפור רגע. בוא תשמע רגע. כשאני הייתי יו"ר השכלה גבוהה, אני בחרתי למנות אדם עם צביון מאוד מאוד שונה. ואז החליטו להתפטר מהמל"ג. ואתם יודעים מה עשיתי? קיבלתי את התפטרותם ומיניתי למשל את האוזר, למשל, כן, הוא בינתיים הלך לכל מיני... אז אני לא פוחד. כף אצבע, והיום הוא כבר לא יכול לנקוף אצבע,
ליבי ליבי על כל האירוע הזה. אז בעצם אתה אומר לי דבר כזה. מי שיודע להזיז, זה רק אני. יכול להיות שאתם יודעים רק להזיז. אני ראיתי, אני שמעתי את הילד שקד אומרת כמה פעמים שהיא סומכת על יושרם של מנדלבליט, שי ניצן, ועל יד בן ארי. מי מינה אותם? מה הקשר? אבל היא הייתה שרת המשפטים. לא, לא, לא. אבל תן לי לשאול שאלה. רגע, רגע, אבל תן לי לשאול שאלה. תשמע, תשמע מה ההבדל. לא, לא, אני עכשיו משפט, כי אתה שאלת. בדיוק אמרת, אבל הם אומרים, והיא אומרת, במילים אין כמו הליכוד, בביצועים רק אנחנו. מילים הם אלופים, הוא משחרר מחבלים, הוא... היית מאמר חלק בחלק מהממשלות האלה, מה אתה רוצה? לא, אני הצבעתי נגד. בסדר, זה קל מאוד להצביע נגד שהממשלה מקבלת את ההחלטה. ממש לא קל כשאתה עומדים לפטר אותך. מי עצר את הפעימה השלישית של ג'ון קרי, וביבי כמעט פיטר אותי? אני עמדתי מולו. אל תספרו לי עכשיו על הימניות, הפתאום המילים היפות האלה. שמעתי על המילים. אני אומר לך דבר. מפלגת מילים ריקות. בסדר. ומפלגת המילים הריקות הביאה ארבעה, לפחות הביא כמה וכמה הישגים בשנים האחרונות. זה נכון. ועומד מול מערכה. מה שמגיע, מגיע. וחבר הכנסת נבנט, הוא עומד מול מערכה שמעולם אף ראש ממשלה לא עמד מולה, שכל מערכת המשפט מולו. הרי אני, אתה אמרת בעצמך, לפני איזה שבוע, שיש פה רדיפה משפטית. אני אגיד לך יותר מזה. בעיניי זה אחד האירועים הגדולים בהיסטוריה של מדינת. מדינת ישראל. איך אתם יכולים לעמוד מנגד שאתם רואים רק היום שמנדלבליט ממציא אישורים בעל פה? הרי זה אירוע, אתה יודע, אני בא ואומר, תקפו אותו כמה אתם רוצים. פשוט בושה וחרפה. אני אגיד לך. לא בכלל, זה יכול לקרות לכל שר ולכל חבר כנסת. איך אתה יכול לעמוד מנגד כשיש מאות אלפי מובטלים בחוץ והוא בחוסר טיפול, פשוט ביזיון, חוסר אכפתיות, לא דואג בחודשי אפריל, מאי, יוני, הוא זרק את התוכנית שהוא ידע שהיא טובה, רק בגלל שזה הגיע מבנט, איך אתם יכולים לעמוד מנגד? זה מנהיג שלא דאג ללחם של האזרחים, זאת בושה וחרפה, מגיע לו המון זכויות, אבל תקשיבו אותו, ואתם יודעים, ושניכם יודעים יפה מאוד, שהסיבה היחידה שהוא לא העביר את האחריות, כשאני רציתי לקחת את האחריות, והייתי מוכן, וכולם ברחו מהתפקיד של שר הבריאות, ואני באתי ואמרתי, הנני, רק בגלל פוליטיקה קטנה, אתה יודע את זה, ואתה יודע. על זה, ועל העם שלי שרעב, אבל לפני זה הוא נתן לך תפקיד שר הביטחון, זה לא שהוא לא נתן לך. לא, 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 לא. אחר כך, שקמה ממשלה, מה אני רציתי, לא נכון. זה שקר ואתה יודע. אני ביקשתי שר בריאות ועוד שר לסמוטריץ' ועוד יושב ראש ועדה. אף אחד לא רצה את הבריאות. לפי מה שאתה אומר, אתה לא מסוגל לשבת איתו. ברמת כזאת, ברמת תיאור מודדית כזו. אני, תראו, אני פה מנסה לשכנע את הצופים, שהוא עשה הרבה דברים טובים. מה שהוא עשה בשנה האחרונה, זה התנהלות שפשוט הוא לא, הוא שם באמת שיקולים קטנוניים, מעל טובת האזרחים. הוא לא היה צריך להקים את ממשלת האחדות הזאת? הוא היה צריך להקים את ממשלת האחדות. למה לא הצטרף? אני תמכתי... אפילו הייתם באים ואומרים, תצטרף. תצטרף עם שר אחד. לא, הוא רצה למוח. אז לך אתה תצטרף. אני לא מצטרף, אני לא פוליטיקאי, אני פה. אני לא בא, בדיוק, כי אני לא בא בשביל ג'וב. אני באתי לקחת את מה שאף אחד לא רצה. אבל הוא פחד שחלילה בנט יקבל קרדיט. אז זו בושה וחרפה. אם אתה שם שיקולי יוקרה וקרדיט ואיך אתה מרגיש, הרי כמה חצץ אני אוכל ממנו. אתה יודע את נכון? זה. נכון? אני לא אומר שלא. אני אוכל ממנו חצץ, אבל... גם כמה אחד אבל... אתה חצץ. לא, לא אני יש הבדל מאוד גדול. כי אני מעולם, מעולם, לא הייתי שולח מישהו לטנף על אבא שלו או על אשתו. בושה וחרפה. אוקיי. בושה וחרפה. אבל... על מה אני נלחמתי? על עקרונות. אף פעם לא נלחמתי בצורה המכוערת שהוא עשה, אני שם את הדברים האלה בצד, אני בולע ובולע, לא אכפת לי, אתה יודע למה? כי אכפת לי מהעם, רק אכפת לי מהעם. ולמה כל השנים המלצתי עליו? כי חשבתי שהוא היה הכי טוב למדינת ישראל, למרות שהוא מתנהג אליי בצורה מבזה. זאת אומרת, גם עכשיו תמליץ עליו במידע והוא מקבל... אני לא אמליץ על נתניהו. אנחנו נמליץ על נפתלי בנט לראשות הממשלה. גם אם זאת תהיה מפלגה הכי גדולה, עם ההתכנות להקים ממשלה. לא משנה, אנחנו לא נמליץ על נתניהו, לא נמליץ על אף מפלגה אחרת, עלינו, הגיע הזמן. ואם שר יותר גדול ממך. אנחנו נמליץ על ימינה ועל נפתלי בנט, נקודה, כי אני מתכוון להתייצב, לומר לעם הזה, הנני, אני בא לדאוג, להחזיר את הלחם, להחזיר את הכבוד, לשקם את הבריאות, וגם לטפל במערכת המשפט, לא כמו הדברנים של 25 שנה, לא נטפו אצבע, אנחנו יודעים לעבוד. מה אתם אומרים? איך אומר בנט? לנתניהו יש הרבה זכויות, זכויות רבות, הוא אומר, אני מצטט. אז למה להחליף, בנט?
אם יש, בוא ננצל. נרוויח עוד, לא? טוב, תשמעו, אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, ברדוג, הוא כבר מחכה לנו על הקו, מיד אחר כך נדון גם ברעיון הזה, גם בהתפתחויות החדשות בציונות הדתית, שיש לזה משמעות מעניינת מאוד, אם זה הולך לכיוון הזה, לקראת הבחירות, כל זה, ועוד המון דברים מעניינים, אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, בהפסקה רצתי מהר לקחת ווליום להירגע מהרעיון הזה של נפתלי בנט. בוקר טוב לפרשננו היקר יעקב ברדוגו. בוקר אור. תשמע, אומר בנט, אני בכוונה אקח משהו אחד, שאתה יודע, אני תמיד אוהב להוציא את הדבר המעניין לפחות מבחינתי. הוא אומר לנתניהו, יש המון זכויות, זכויות רבות. אז אני שואל, באמת, עם כל הרעש והמולה, אם יש לו כאלה זכויות רבות, והוא עושה כל כך הרבה למען עם ישראל, למה להחליף? כי אני רוצה. מאוד פשוט. פשוט ככה. כי אני רוצה. פשוט, פשוט מאוד. אני רוצה, וזהו. זאת אומרת, זה הצעצוע שלי. בגן הילדים, בארגז החול, יש הרבה צעצועים. ואני רוצה את הצעצוע דווקא שלך. אתה לא מכיר את זה כשהילדים רוצים דווקא את הצעצוע של מישהו אחר. יש לך הרבה צעצועים משלך. וכולם משחקים יפה, ואתה רוצה דווקא את הצעצוע שלו, ככה מתחילה הקטטה. תראה, נפתלי בנט באמת יש לו, איך נאמרים, נגיד, הרבה מאוד חומרים שעושים אותו טוב, אבל מדי פעם קופץ לו החומר שצריך אותו, זאת אומרת שכשמנהיגות צריך אותה, את הגרוש ללירה הזה, ולצערי, באמת לצערי, הייתי עד לזה אתמול כשראיתי את הרעיון לא יודע, מדהים, נוראי, כל אחד ייקח את זה למקום שהוא רוצה, אצלך ואצל הראל סגל אתמול בערב, שזה היה בעיניי אחד הרעיונות הכי גרועים שראיתי של פוליטיקאי, ובפרט של נפתלי בנט. אני רוצה לשאול את שניכם שאלה, גם אותך בועז וגם אותך יעקב. אני אגיד לכם מה מפריע לי. אנחנו נמצאים במקומות הראשונים בעולם, בכלכלה ובטיפול בקורונה ובתמותה ובטח בחיסונים, כולם כבר יודעים. אבל בכלכלה, קרן המטבע הבינלאומית, אני אגיד את זה שוב, כי מעצבן אותי שנפתלי בנט אומר, העם שלי רעב, העם שלי רעב, העם שלי מת. אני באמת מעריך אותו, הוא באמת אכפת לו. אבל אנחנו במקומות הראשונים בעולם, S&P, בלומבר, קרן המטבע הבינלאומית, גופים. גופים שבנט מכיר ומאמין בהם. אתה יודע, בנק ישראל, נגיד בנק ישראל, פרופסור עמיר ירון, הכלכלן הכי טוב בארץ ומעבר. כן, ברדוגו. כולם אומרים שאנחנו הכי טובים. כל האמיתות האלה, אמיתות על 1.5 מיליון חיסונים, אמיתות על מה שאתה מדבר על הכלכלה, על מצבנו אל מול העולם, כל האמיתות האלה לא מחלחלות, כי יש מחסום מאוד גדול של... קודם כל, בוא אני אגיד את זה בצורה... נתחיל בביקורת הנכונה. סביבת העבודה של הליכוד ושל בנימין נתניהו היא סביבת עבודה כושלת. מהבחינה הזו שהיא לא מספרת את הסיפור האמיתי. אומרת, עצם העובדה שיכולים להופיע, זה שאין מתקפה אדירה של אנשים שיודעים להסביר את מה שאתה כרגע אומר ארז. אפילו מול ערוצי התקשורת העוינים, אפילו מול ערוצי התקשורת שחוסמים את זה, צריכה להיות פה איזושהי מסגרת, ומה לעשות, סביבת העבודה של נתניהו לא מספק את הסחורה הזו. זה קודם כל בביקורת. בדבר השני, אי אפשר לקחת את זה שאנחנו נמצאים במלחמה מאוד גדולה, וכשאומר נפתלי בנט, שבעיניי הוא יודע את האמת, אבל הוא כרגע בא לקושש קולות, מוציא את הדברים השליליים. כשאומר את זה גדעון סער, כשאומר את זה יאיר לפיד, כשאומר את זה שר האוצר המיועד בפני עצמו אחרי לפני... שלפני שני רגעים הוא רצה להיות ראש ממשלה, אביגדור ליברמן, הציבור של קאט לא נתניהו, קונה את זה. קונה את זה, ואתה שומע את זה, ואתה רואה את זה, ואתה רואה את ה... תראה, כי... קונה את זה, אבל אתה לא רואה את זה בתוצאות, בטח לא בסקרים, ואתה גם לא רואה את זה במציאות, כי העם, שהוא מגיע לקלפי, יודע מה הוא רוצה. זה wishful thinking, זה מחשבה מאוד מאוד חשובה, בועז, אבל אני רוצה להגיד לך שבשביל לנצח צריך את העם, אבל גם שאתה בשביל לנצח צריך שהעם יאמין. זאת אומרת, זה לא רק מראה עיניים. עשית ולא פרסמת, לא עשית. זאת אומרת, יש פה עוצמות מאוד גדולות שכרגע צריכות להיות מתורגמות החוצה, וצר לי, זה לא מתורגם החוצה, וצריכה להיות איזושהי דרך לעקוף את זה. זה בין אם כן. זה דרככם, בין אם זה בדרכים אחרות. אתה יודע מה? אפילו המערכות, מה שנקרא
תומכות, הימניות, לא נותנות את הגב הנכון. ואני אתן לך עוד משהו אחד, תראה, אני מסתכל בפליאה על מה שקורה בתוך הליכוד. אני מסתכל ואני אומר, וואלה, יש שני מותגים, נתניהו והליכוד. נתניהו מותג שבוא נגיד שמביא היום, בדרך כלל זה מתחלק חצי-חצי, מביא היום 80% מהכוח של הליכוד, ואני עוקב כל היום שיש בית הדין של הליכוד, וחברי בית הדין של הליכוד, ועותרים כאלה, ואלה עותרים לשם, ומי יביא ומי לא יביא, ואני אומר, ככה מפלגת העבודה התרסקה בהרבה מאוד פרוצדורה, וכנראה התקלות האלה הן חלק מהותי מהיום יום שלא מצליח, במקום לספר את הסיפור, מספר לנו סיפורי אגדות על מקומות ושריונים וכל מיני דברים שכאלה, שמהם ולמערכת בחירות אין שום וכלום דבר. אני רוצה לקחת אותך, קודם כל שמענו גם את נפתלי בנט אומר, מי שירוץ איתי תחת מה שאני אומר, שהוא דיבר על סמוטריץ', אני חושב שזו גם אמירה של הראשונה. אני חושב שהוא התכוון לרבנים. כן, אבל זה היה נוח, כי אנחנו שאלנו סמוטריץ' וזה מה שהוא ענה מיד. והוא ביטל את זה גם ככה עם היד, מי שראה את התנועה. אבל אני רוצה ממש איתך לנתח את העניין הזה. תשמע, אני לוקח את זה, אני אגיד לך להיכן. אני חושב שמפלגה כזאת, ראינו את המפלגה החדשה, הציונות הדתית של סמוטריץ', זה גם הלך מאיים, תן לי את מה שאני רוצה, אם לא, אני הולך בדרך הזאת עם עוצמה, עם נועם ואולי עוד מישהו. אבל כשאני מסתכל על זה, אני חושב שיש כאן שני דברים שהם יכולים מאוד מאוד להועיל לליכוד, לגוש הימין, בכלל לליכוד וגם לסמוטריץ' עצמו, אם הוא הולך למהלך הזה. אחד, הוא ממתק את עצמו כמנהיג של הציונות הדתית בפוליטיקה, אבל שתיים, אני חושב שלראשונה מזה תקופה, לא נראה את נתניהו פוגע במפלגה הזאת, זאת אומרת, מנסה לקחת למנדטים כי הוא הפעם צריך אותה, זה לא יהיה מה שהיה עם עוצמה יהודית, הוא ישתה, זאת אומרת, בקוס שממנה הוא שותה את המנדטים, המפלגה הזאת לא תהיה אם וכאשר באמת היא תצא לדרך לבד. כן, תראה, נתניהו באמת צריך לשקול עוד פעם איפה לשים את הקשיות, את הקשיות שלו ולשאוב את המנדטים. זה משחקים מאוד מאוד מסוכנים. במועד א' הוא איבד את הבחירות בגלל שהוא שתה יותר מדי ובתאבון רב מדי. הקשית לפי דעתי צריכה לשבת בעיקר על המערכות שקשורות לגדעון סער, לימין, למגזר הערבי, ופשוט לנסות, זה לא מדע מדויק, ולכן צריך לנסות לעשות את זה בצורה מסודרת. אני לא מאמין שתהיה מלחמה בין סמוטריץ' לבין בנימין נתניהו, אם סמוטריץ' החליט ללכת למפלגה עצמאית, אבל, וזה אבל מאוד גדול, צריך לדעת מה קורה אז עם נפתלי בנט. האם החיבור שלו עם כחול לבן ירקום אור וגידים וייצר פה איזה מפלגת מרכז חדשה? אני אומר עוד פעם, עם אידיאולוגיה די מעניינת, תמנו שטה ומיכאל ביטון וחילי טרופר ופרקש הכהן, זה אידיאולוגיה מאוד מעניינת למי שרוצה להיות ראש המחנה הלאומי. כן. יעקב, שואלים אותי בימין הימני, את יודע, בצלאל סמוטריץ' ובנט עכשיו במסע ומתן קשוח ועם כל מיני איומים מרומזים אחד כלפי השני. בצלאל התחיל מדרישת ריצ'ראץ' בסירייה הראשונה, שזה אומר להכניס לבנט את אורית סטרוק וכל מיני אנשים שאת יודע, מחזירים אותו למקום שממנו הוא מנסה לברוח. כן, רק בקצרה לתת. חברים, כי אנחנו אוהבים לצאת להפסקה. עד כמה המסע ומתן הזה הוא על מקומות, ועד כמה הוא באמת על, את יודע, על אידיאולוגיה, על הנושאים שבהם הם התעסקו וכולי. זה בדיוק כמו ש... אתה יודע, שני תאומים בבטן, כל אחד לוקח למקום אחר. בנטיית הלב שלו, נפתלי בנט לא רוצה את סמוטריץ'. הוא עדיין חי במועד א' של הבחירות, הוא רוצה מפלגה מרכזית, אבל הצריבה שהוא קיבל שם, שלא היה לו בייס, הוא רוצה את הבייס של הציונות הדתית. בראש שלו הוא צריך את הציונות הדתית כדי שתיתן לו בס, בלב הוא לא רוצה אותם, הוא התנתק מהם, הם עשו לו עוגמות נפש מאוד מאוד גדולות, אבל זה האיזון בין הראש לבין הלב של בצלאל סמוטריץ', של נפתלי בנט. בעיניי הוא יותר קרוב היום למה שנקרא ללב
מאשר לראש, קרי להתנתק מהציונות הדתית וללכת לדרך חדשה. הכל תלוי, עכשיו כל הציונות הדתית תלויה בהחלטה של בני גנץ, אם הוא הולך עם נפתלי בנט כן או לא, ולא להפך, לא אם נפתלי בנט הולך איתם. שזה בכלל נושא הזו. יעקב ברדוגו, מאוד מודים לך על הדברים. תודה. זה מעניין כתמיד. תודה רבה. ביי. בוקר טוב. חברים, אנחנו נצא להפסקה קלה אחרי ארז, עוד כמה מילים בעניין הזה של בנט, בית היהודי וכל מה שקורה מסביב. הפסקה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, עוד מעט השעה השנייה שלנו כאן תחל, אנחנו ממש לקראת סיום השעה הראשונה. רחל דיאמנד כותבת, בנט לא ייקח את הקולות של הליכוד, תהיה לבנט הפתעה לא נעימה, ואני חושב שאתמול ראינו ארז ככה במילה לסכם את הסיפור הזה, את הרעיון המוזר הזה, אתה יודע, שאנחנו לא רגילים לראות מנפתלי בנט כאולי לחץ? לחץ בהחלט. תשמע, נפתלי בנט בנה על זה שהעבודה שלו בקורונה תביא לו את המצביעים, והוא חשב שהמנדטים שהיו לו, ה-22 מנדטים בסקרים שהיו לו לפני כניסה הצער, הם באו כתוצאה מהקורונה. הוא גילה שהם באו כתוצאה מרק לא ביבי, זכת רק לא ביבי, שפשוט עברה ממנו. כן, לא היה משהו אחר, גדולה. לא היה משהו בדיוק, אחר. בדיוק. אז הוא גילה בעצם שהוא חזר לאותם סקרים של הבחירות הקודמות, של מערכות הבחירות הקודמות שהניבו לו מספר מנדטים חד ספרתי, הוא בהחלט בלחץ בעניין הזה. אני חושב שהוא גם נורא נורא מוכזב מהעם, אני קורא לזה, כמו שהוא מגדיר את זה, שלא מעריך את העבודה שלו ואת האכפתיות שלו, שאני באמת אגב מאמין שהיא באה מבפנים. זאת אומרת, אין פה משחק, אנשים אומרים זה משחק, זה לא משחק, היא באה מבפנים. מה שמפריע לי ואמרתי את זה, עם לא רעב ללחם, העם לא מת, העם לא סובל, אנחנו בסדר גמור. יש דברים לטפל בהם, יש אנשים עם קשיים, יש קורונה. אנחנו בסדר גמור, נפתלי בנט, יש מה לשפר, אבל... כן, יש מה לשפר, ואני אקח ציטוט מבנט שאמר, מפלגת מילים ריקות, הוא אמר על, על הליכוד. ואני חייב, אתה יודע, אני נזכר תמיד שאנחנו מדברים בנושאים האלה, ובטענות האלה שבאות מימינה, מה שהיה קודם הימין החדש, ומה שהיה קודם, אתה יודע, הבית היהודי, יש שם הרבה פיצולים, ולך תדע לאן זה הולך עכשיו, פתאום יש גם את הציונות הדתית שיוצא עם שמאל. כמה מפלגות מייצרים האנשים האלה בשנה וחצי, שנתיים, זה פשוט הזיה, באמת. לא זוכר שהדבר כזה, כאילו לא מוצאים את עצמם, אבל מפלגת המילים הריקות, כך הוא אמר על הליכוד בנט, ואני חייב באמת, אתה יודע, אני נזכר בדברים של בנט, שקד, אנחנו שמענו אותם באוזניים, ברעיונות, במה לא, זה הייתה סיסמת בחירות. אנחנו, בזמנו, אנחנו לא נשב בממשלה שתפנה יהודים מבתיהם. כך אמרת בנט, אנחנו לא נשב בממשלה שתפנה יהודים מבתיהם. ומה בנט? פיניתם את המונה, פיניתם באופרה, עשיתם פינוי בנתיב האבות, וכל פעם, בפעם הבאה לא ניתן, בפעם הבאה לא ניתן. אז מילים ריקות על שמירה על ארץ ישראל זה קודם כל ימינה. כי אני חושב שאם אז הבית היהודי, הבית היהודי אז ארז היה יוצא מהממשלה, אומר, אנחנו לא מוכנים למהלך הזה של לפנות יהודים מבתיהם, הם היו היום עם 20 מנדטים. אבל המילים הריקות היו בדיוק שם. בדיוק שם. שם נכון. הם היו. זה נכון, ואני רוצה להוסיף משהו מהצד שלי בועז, מהצד הכלכלי. ימינה מדברים היום נגד ההסתדרות, נגד הוועדים הגדולים וכל הדברים האלה. ודיברתי איתם, אמרתי להם, מה עשיתם ברפורמה בחברת חשמל שהטיבה עם ועד העובדים של חברת חשמל? הצבעתם בעד, לא נמנעתם אפילו, הצבעתם בעד. ומה עשיתם עם כל השטויות שכחלון עשה, שאתם יוצאים נגדם היום, אתם הצבעתם בעד כל אחד ואחת מהצבעות האלה, ואמרו לי שם, אתה יודע מה, נבדוק את זה ונחזור אליך ונגיב, ולא חזרו אליי, כי הם בדקו וראו שצדקתי. כל הדברים שמהאופוזיציה, אתה יודע, קל להגיד, אני נגד, אני נגד, אני נגד, הצבעתם בעד. אז תדע, טוב, אני רוצה ב3-4 דקות שנותרו לנו לפני המבזק לעבור איתך לנושא הזה של סמוטריץ', על המפלגה החדשה שלו, הציונות הדתית, שאני חושב שזה מהלך גאוני חכם ונכון, אפילו אם זה לא גאוני, אין לו ברירה. אבל הוא יוצר מצב כזה, אם יש לנו את התמונה חברים של המפלגה, של הקמפיין הזה שעומד, אתה רואה את זה? זה ככה, קצת מתחנו את זה, אבל זה הקמפיין שיצא בסוף השבוע, של סמוטריץ', יצא בעיתונות הדתית-ציונית, יוצא גם אצלנו ב-04-04, זה קמפיין שהזמינו אותו על ידי המפלגה החדשה הזאת, ואתה יודע מה, זה יותר מאשר איום על בנט, לדעתי סמוטריץ' מבין שהיום יש לו אפשרות למתג את עצמו, ואתה יודע מה,
אין עוררין ואין מחלוקת על יכולתו ועל חוכמתו ועל איכותו הפוליטית. כן. של סמוטריץ'. אין מחלוקת. אני לא חושב שגם בשמאל מישהו יגיד לך, זה לא בן אדם חכם, זה לא בן אדם מלומד, זה לא בן אדם שלא יודע מה שהוא עושה, ופרייר הוא לא. אנחנו מכירים אותו, הוא לפעמים מבין שהוא תקוע, לא יעבור את אחוז החסימה, אז הוא מתחבר לכאלה ואחרים. היו גם כל מיני קטעים, מה שהיה עם עוצמה יהודית, אבל, כן. אבל יש פה מין הרגשה שסמוטריץ' מבין, it's now or never, כמו שלאבדיל שר אלוויס בזמנו, או עכשיו, או לעולם לא. אתה יודע, אני עושה את המהלך עכשיו, כי אחרת אני כל הזמן אהיה מספר 2, 3 ו-4. אני רוצה להוביל את הציונות הדתית שהיא ריקה מתוכן, וכשאני מתכוון ריקה מתוכן, אני אומר את זה תרתי משמע. כן. אין לה גם מפלגה, כי הבית היהודי שבנט עזב, הרס אותה לגמרי, לחלוטין, היא גם הייתה מריקה מתוכן גם כשהוא היה בתוכה. ואני אסביר למה, כי זו אותה מפלגה שהיא אישרה לרפורמים לקחת חלק מהכותל. וסתם, לתפוס רחבה שאין בה אף אחד. רפורמים, רפורמים, הורסי היהדות, הורסי היהדות, הורסי הדת, הורסי מסורת ישראל. אלה שעושים בר מצוות לכלבים, אלה שעשו קדיש בלונדון על מחבלים שחיסלנו. לאלה, בנט אישר רחבה. בנט שהיה בבית היהודי, אז זה בית יהודי, זה בית להרוס את היהודי. אין פה משחקים. זו מפלגה שמעולם לא נאבקה, בטח לא ימינה, בכובע הזה, על השבת. מעניין אותם שמפעילים תחבורה ציבורית בשבת, מי נאבק? נאבקו כמה בודדים בליכוד, עם כיפות, אני יודע, ושס ויהדות התורה, אף אחד לא נאבק. הם לא נאבקים. גיור, נושא הגיור שמנסים לפתוח, הנושא של כשרות, הרי אלה הכי מחבקים הגדולים של צוהר, היותר, אתה יודע, בוא נפתח את השער הזה, שיהיה הכל יותר קל, וגם אם זה לא קשר, לא קרה שום דבר, בסופו של דבר, זה מה שקורה הרי. זה לא שצוהר אומר את זה, אבל אני אומר, זה מה שיוצא, זה התוצאה. והדברים האלה עשו בימינה. ובשורה התחתונה, אני חושב שזו ההזדמנות הטובה והנכונה להחזיר עטרה ליושנה, להקים כאן מפלגה, ואני לא מדבר עכשיו על ההרכב שלה, אם זה סמוטריץ' או דוד או משה. אני מדבר על מפלגה ציונית דתית, שתיתן מענה לכיפות הסרוגות. יש המון. המון כאלה, עד לאחרונה זה היה 12 מנדטים. אז זהו, עכשיו אנחנו, אני אמשיך איתך אחר כך בעניין הזה, אנחנו פשוט צריכים לצאת למבזק, מבזק חדשות, ואנחנו נחזור כאן לשעה השנייה, מיד. It's now or never. בא לי עכשיו קצת אלוויס אחרי שנזכרתי במשפט הזה. לגבי סמוטריץ', it's now or never, לא עכשיו, אף פעם. ציפי הרמן כותבת כאן הרעיון עם בנט מהמש מוכיח, שבנט לא ראוי לתפקיד שהוא רוצה להשיג. האישיות שלו מתפרקת לגמרי, כך כותבת ציפי הרמן. תגיבו בפייסבוק, חברים, מדי פעם נקרא את התגובות שלכם, גם בוואטסאפ שלנו שנמצא על הזה, ואלה שמתקשרים ואומרים שהם רוצים לעלות לשידור, זה וואטסאפ לתגובות בלבד. מי שאנחנו מעלים לשידור, זאת יערה זרד, שמנתחת לנו את המצב המעניין. שלום חברים, בוקר טוב. בוקר טוב, אז בוקר כל לא, יום ראית, מפלגה חדשה. אתמול. לא, ראית איך דיברנו אתמול על מה שקורה בנט וסמוטריץ', והולך ומסתבך הסיפור הזה. מסתבך, אני, אתה יודעת מה? אני אוהב את זה, אני חייב לומר לך, אני אוהב את זה. אני ממש רוצה לראות כאן מפלגה דתית, ציונית, אמיתית, כמו שהייתה פעם מפדל, אני לא מדבר עכשיו על התפקוד, אם היה טוב או לא, אבל משהו שייצג את הציבור הזה, כי אנחנו רואים שלציבור הזה אין זהות, ואני אומר לך מידיעה, אני לוקח למשל את החבר'ה של נועם, שיש שם קולות, כן. כ-40 אלף איש, שלא באו להצביע בבחירות האחרונות, בכלל. לא חבל שזה הולך לפח, זה עוד מנדט שמתחבר לעוד אחד ועוד אחד, והסיפור יכול להיראות אחרת. אז אני אגיד משהו נוסף, ימני כן. אמוני. מפלגה ימנית אמונית, במקום כן, יערה. עבדל כבר סימה את זה. תפקיד היסטורי. אני צפיתי, אני גם רוצה להתייחס לדברים שנפתלי בנט אמר אתמול אצלכם באולפן. איזה רעיון, איזה רעיון. כן, באולפן המרכזי, כן, תימשתי לך גם תוך כדי, זה היה רעיון באמת מרחים, הוא איבד ההשתונות, האמת, אני לא אהבתי לראות את זה, אפשר גם להעביר מסרים בלי לאבד השתונות, אבל זה בנט. אבל תראה, ברגע ששואלים אותו על סמוטריץ', הוא משנה נושא לנתניהו, וזה מאפיין את בנט לעתים קרובות. לאחר מכן יצא גם הודעה שהדברים בין בנט לסמוטריץ' התנהלו בנעימים והם אופטימיים, הייתה ביניהם אתמול שיחה, הם נועדו ביניהם,
ולאחר מכן, אולי כעבור שעה, בנט משחרר את הפרסומים שהולכים להתפרסם באלוני סוף השבוע, ממש... סמוטריץ', נכון? סליחה, סמוטריץ', ממש פרסום למפלגה שלו, זהו. הוא, יש לו כבר את הסלוגן, יש לו את הכותרת, יש לו את העיצוב, מוכן למפלגה חדשה. יערה, איך אומרים, רק שיבינו הצופים שלנו, זה מה שנקרא חינותי מראש, הרי לא קמים מפלגה בבוקר, אתה צריך אישור, אתה צריך זה, זה משהו שהוא כבר עבד עליו, תקופה. כן, עכשיו סמוטריץ' יש לו את המהלכים, זאת אומרת, סמוטריץ' מתאפיין במהלכים האלה עוד שנים אחורה, עוד כשהוא היה פעיל, אקטיביסט כזה, אז הוא גם היה לו את המהלכים האלה, הוא יודע לעבוד, מה שנקרא, גם עם תקשורת, גם עם פוליטיקה, אבל תשמע, אחרי שאנחנו רואים את כל מה שקורה אתמול, ואחרי שבנט חותם הסכם עודפים עם גדעון סער מאחורי הגב של סמוטריץ' וכולי, אני שומעת המון המון לחץ מהסביבה של סמוטריץ', אל תיתן לבנט ככה להוביל אותך, תיקח פיקוד ותרוץ קדימה. אבל עוד דברים מעניינים שקורים אתמול, בגלל סקר חדשות 12, סקר חדשות 12 בעצם נותן לבנט עוד שני מנדטים, אם הוא נפרד מסמוטריץ', ואני בטוחה שהדבר הזה יכול להשפיע מאוד על נפתלי בנט, וגם אנחנו רואים הבוקר פרסום של יובל קרני בידיעות אחרונות, על כך שפתאום אנשים בכחול לבן אומרים שהם לא שוללים חבירה לנפתלי בנט, הדבר הזה הולך ומצטמצם. ובו אז אני שומעת שיש הבנות בין החבורה הזאת. כלומר, כל החבורה הזאת, הם מדברים, הם מסכמים, יש ביניהם את כל הזה. חבורת רק לא ביבי. כן, אנחנו מדברים על ארבע מפלגות, אנחנו מדברים על ליברמן, אנחנו מדברים על גנץ, אנחנו מדברים על בנט וגדעון סער. ומזה סמוטריץ' הכי חושש. סמוטריץ' לא מוכן להיכנס לגוש הזה רק להפלת נתניהו. גם הוא מבין שהיום נתניהו מחזיק פה איזשהו בסיס ימני שמוביל פה אידיאולוגיה. עכשיו, יגידו, כן יסכימו, לא יסכימו, ימני, לא מספיק ימני. בסופו של דבר, אם לא היה פה את המפלגה הגדולה הזאת של הליכוד, כל הדברים היו קורסים בדרך, לא היינו יכולים בכלל לדבר על העניין המשפטי, לא היינו בכלל יכולים לדבר על, לא היינו בכלל מעלים על דעתנו הסכמי שלום, לא היינו רואים את התנופה הזאת של מדינת ישראל, לא היינו רואים את הכלכלה. הם מבינים שהם באמת, הימין ניסה על ההצלחות של נתניהו והליכוד, ולכן סמוטריץ' מבין את זה. בנט ראיתי שהוא קצת, מה שנקרא, אתמול ראיתי ברעיון קצת זעם כבר ברמה האישית, ולכן אני מפרידה בין הדברים. כן, תראי, הרי, אני חושב שהסיכוי שסמוטריץ' ייפרד מבנט גדל משמעותית בימים האחרונים, צריך להבין גם לסמוטריץ' שיש מאחוריו בערך 130 חברי מרכז של האיחוד הלאומי, הוא יכול לקרוא לזה עכשיו הציונות הדתית וכולי, שלוחצים עליו מאוד לא להתפשר, נמצאים שם אידיאולוגים אמיתיים, שלוחצים עליו ללכת עם הבית היהודי וכנראה גם עם נועם ועם עוצמה יהודית למפלגה אחת ימנית אמונית שתהיה לצד נתניהו או מימין לו. צריך גם... אסור לנו לשכוח, ארז, הרב פרץ פרש אתמול, הודיע על פרישה. נכון. כנראה מי שיחליפו זה אלה הערכות, אנחנו עוד לא יודעים, אבל ניר אורבך וניר אורבך איש של בנט. כן. יד הביצועים של אורבך, בנט. כן. נכון, ניר לא, אורבך. בואו נעשה את הדברים בשולחן, ניר אורבך זה בנט, לא האיש, זה בנט. כן. לגמרי. ותראו, יש, לבית היהודי יש אינטרסים אחרים מאשר לאיחוד הלאומי ולעוצמה יהודית, ויש לה משהו אחר. לבית היהודי יש נציגים מוניציפליים בכל הארץ, שצריכים תקציבים לקראת הבחירות המוניציפליים. שחלקם לא הצביעו בכלל לבית היהודי, ארז. נכון, לא, זה ברור. לא הצביעו הרבה, אני מכיר ראשי סניפים ברחבי הארץ, שלא הצביעו לבית היהודי, לא מאמינים בבית היהודי. נכון, והם עדיין רוצים את התקציבים שלהם, והם רוצים להיות חברי מועצה גם בקדנציה הבאה, לפעמים סגני ראש עיר בשכר, והם צריכים את התקציבים של הבית היהודי. מבחינתם, הסיכוי הכי גדול לקבל את הכסף זה שניר אורבך ייקח את רשות הבית היהודי בפריימריז הקרובים, ולכן יש לו הכי הרבה סיכוי, כי הוא, יש לו הכי הרבה סיכוי להשתלב במקום ריאלי ברשימת ימינה. הם צריכים מקום אחד, כזה אחד. אז תסלחי לי, יערה, לפני שאת עונה על זה, אני חייב לומר משפט. זה שורש הבעיה, ארז, במפלגת הבית היהודי. הם צריכים תקציבים, הם צריכים להיבחר. מה הם צריכים? השבת לא מעניינת אותם. לא מעניין אותם חזיר,
שפה, מה שעושה ליברמן, לא מעניין אותם הגיור, לא מעניין אותם שום דבר, הנישואין אזרחים, לא מעניין אותם. זה הבעיה של, בגלל זה הבית היהודי נראה ככה בלי כלום. בגלל זה גם פרץ לוקח את הרגליים ובורח מכאן, כי הוא מבין שהוא לא שווה כלום. הם לא שווים כלום, כי הכיפות הסרוגות לא מאמינות ולא האמינו בבית היהודי כבר שנים. שנים הכל שם מפורק. למה? כי הבית היהודי, כמו שאתה אומר, רוצה תקציבים. לצערי, לא. כן, תראה. כן, יערה, יערה, כן. תגיד, בועז, בנט יכול להרכיב ממשלה בקונסטלציה הזאת, נגיד, אני לא חושבת שזה ייתכן, אבל נגיד בשום קונסטלציה הוא לא יכול להרכיב ממשלה. הוא יכול להקים ממשלה בלי לפיד? הוא יכול להקים ממשלה בלי לפיד? לא. הוא לא יכול להקים גם ממשלה, הוא גם לא יכול להקים ממשלה עם הימין, הוא לא יכול להקים, הוא לא בעומד, אין לו 30 מנדטים, חבר'ה. לפיד לפני זמן לא רב דיבר על פינוי 80-90 אלף יהודים מבתיהם, אנחנו זוכרים את המשפטים, זה היה בכלי התקשורת בכל מקום. נגד הבית היהודי וימינה וזה, ישבו עם בן אדם כמו לפיד, יערה, כחול לבן עם 33 לא הקימה, אז לפיד יכול, אז בנט יכול. אני לא מאמינה בקונסטלציה הזאת, אגב, אני גם לא מאמינה, זה אוי נתניהו עם השמאל. אבל אתה יודע, אני גם לא מאמינה בסקרים, אבל זה, אבל הזכרת את כחול לבן, וחשוב לי להתרכז למה שקורה היום. היום אנחנו לפני סגר, הסגר האמיתי, מה שנקרא, הפעם עם הקובץ, מה שנקרא, הסגר האמיתי. מחר ביום חמישי בלילה ניכנס לסגר הרמטי, ויש לנו שלושה אנשים, ואחד במיוחד שקוראים לו רם שפע, חבר הכנסת כחול לבן. אתמול חולדאי הציג את הרשימות שלו, לא ראיתי לא את מיקי חיימוביץ' ולא את רם... הציג חלק, כן, הציג חלק מהרשימה, לא ראיתי לא את מיקי חיימוביץ' ולא את רם שפע ולא את אסף זמיר. השלושה אלה, שבאצבע שלהם התפזרה הכנסת, ככל הנראה, אנחנו לא נראה אותם בהמשך הפוליטי, גם אם ישובצו באיזשהו מקום ברשימה, ככל הנראה הם לא ייכנסו לכנסת הזאת, ואותו רם שפע, אותו רם שפע שהפך את החלטת הממשלה בוועדת החינוך לפני קצת יותר משבוע, זה האיש עם הסמכות בלי אחריות, זה שהוביל פתיחת בתי הספר, ואנחנו עכשיו באמת נמצאים בשיא של הקטסטרופה, למרות שכל המומחים והממשלה אחרי שיחות ארוכות קבעו שבתי הספר צריכים להיסגר, רם שפע בא והפך את ההחלטה, והנה, אני לא רואה, אני בכלל לא רואה את האיש, אני לא ראיתי אותו מתראיין, אבל באמת, זה ההתנהלות של האנשים חסרי אחריות, בלי הניסיון הפוליטי, ממפלגת כחול לבן. ועוד עניין אחד, אתמול, ככה, לפי ההדלפות, עימות צורר בין השר לבין מנדלבליט, בעניין הסגר, מנדלבליט מתעקש שההפגנות תימשכנה, והנה עוד פעם אנחנו רואים את ההפקרות, יש פה יועץ משפטי, ויש לי המון טענות לממשלה הזאת, שלא יודעת לשלוט. לא יודע להגיד ליועץ המשפטי, זה לא יכול להימשך, אבל הנה אנחנו רואים את ההפקרות על מה נאבקים במדינת ישראל, בזמן שכל המדינה, אזרחי מדינת ישראל נכנסים לסגר, עסקים יסגרו, אנשים יישארו בבית, יש דבר חשוב מעל הכל, בתי כנסת נסגרים, יש דבר שחשוב מעל הכל, אבל טוב במדינת ישראל. יערה, לקחת לי את המילים מהפה, כי אני רציתי להגיד לך, כשאמרת סגר מלא, רציתי להגיד לך, למעט הפגנות והופעות של שושקה בבלפור, זה הדבר שהכי קדוש לעם ישראל. אבל מה נעשה בלי הפגנות, מוטי קאסטל שלנו? שבועיים בלי הפגנות. כל הזמן בכיף. אנחנו צוחקים. פעם אמרו שיש אב"ם אם לא אמנו, היום אנחנו יודעים שיש. מה הבעיה? מה הבעיה עם זה? אני לא מבין. האמת, בועז, אין לי בעיה שיפגינו כמה שהם רוצים. כואב לי שאנשים פשוטים בבית, רואים אותם ברחובות מפוזרים, וצריכים לעשות את השיקול למה הם כן ואני לא, וזה יכול להשביע לציבור הישראלי. זה הדבר היחיד שמטריד אותי. שיסתכלו ערוץ 20, אז הם לא יראו אותם. זה גם נכון. אגב, בועז, עוד עדכון אחד לגבי הפריימריז בליכוד, דיברנו אתמול, השופטת, ואמרתי לכם, יש שיטוט מבית המשפט המחוזי בעניין של מפלגת העבודה. השופטת, בועז השופטת רחל ברקאי, שנתנה את ההחלטה במחוזי במפלגת העבודה, היא גם השופטת שתדון בעניין הליכוד ממש בעוד כמה ימים. זה ממשיך להיות מעניין הסיפור הזה. מעניין. מעניין, רק שאני מזכיר כמו אתמול שדיברנו על כך, יערה, שזה קצת סיפורים שונים, מה שקורה שם. זה קצת סיפורים שונים. תקנון, לא תקנון. ועדיין, בראייה, תראה, מכיוון שאני כבר מסתכלת על כל המערכת המשפטית כמערכת פוליטית לכל דבר, אני לא מאמינה שמפלגת העבודה באמת מעניינת מישהו. לדעתי, איתות לליכוד. אבל, נחיה ונראה, אולי אני טועה. כן, טוב. יערה זרד שלנו, תודה רבה ובוקר תודה, טוב. תודה. אנחנו כל בוקר נעשה לך סיבוב טלפוני כזה, ונתעדכן ונשמע, תודה רבה. בועז. כן, מילה, במילה. מילה, אני חייב מילה על הבית היהודי, על מה שאמרת. תשמע, אני הייתי בבית היהודי.
יש שם הרבה אנשים שכן אכפת להם, אבל הבעיה היא שרובם, רוב חברי המרכז, רוב האנשים שמובילים את זה, הם צרכני כסף, בין אם הם מוניציפליים, ובין אם הם ראשי מוסדות או ישיבות שיונקים את הכסף, והם תמיד הצביעו בעד מי שיכול, בעד מי שהיד שלו על השיבר של המזומנים, לצערי הרב ובכאב רב אני אומר את זה, ולכן הבית היהודי נראה לחזות. לכולם יש עניין עם מזומנים. אכפת להם, המשלחות, אבל כן, הכסף מוביל. אני רק חייב לעדכן רגע לפני הפסקה, כי ארצות הברית מאוד מעניינת אותנו. קונספירטורים שונים בכל מיני דפי פייסבוק שהכניסו לראש של כל מיני אנשים שטראמפ עוד יהיה נשיא וישאר, שזה לא היה אפילו בכיוון משבוע כבר אחרי הבחירות, כולם ידעו שזה מת, אפילו לפני. אבל מה שנשאר זה באמת הקרב הזה על הסנאט, כדי לקבוע האם ביידן יוכל להתנהל כפי שהוא רוצה, או שהוא יהיה כפוף לרפובליקנים שם. ובשורה התחתונה אנחנו יכולים לומר שנכון לעכשיו, זאת אומרת, אחד לפחות, קודם כל דמוקרטי אחד כבר ניצח. זה כבר סגור הסיפור הזה, זה אדם שלא כזה אוהב ישראל, צריך לומר, אבל זה לא משנה, זה מדברים כאן על רוב, לא על בן אדם אחד. והשני מוביל שם בכמה אלפי קולות, כ-4,000 קולות, מוביל ממש עכשיו, ושם הספירה עוד פעם נעצרה, יש שם עוד פעם בלגנים בג'ורג'יה, אבל הסיפור הזה, חברים, מסתמן ונראה כגמור לחלוטין, גם מהבחינה הזאת של התנהלות ביידן, יוכל להתנהל כפי שהוא רוצה, ולעשות מה שהוא רוצה, ואין מי שיעצור את רצונותיו, כך זה מסתמן נכון לעכשיו, אז שוב, בוא נעשה סדר למי שלא מבין, ולמי שחי מכל מיני אתרים, וכל מיני כאלה שמדווחים קנדה, ארצות הברית, כל מיני מקומות, כל מיני כאלה שהם לא עיתונאים ולא עובדים על פי הכללים והמידע האמין, צריך לומר, אז המידע הברור הוא שטראמפ בכל מקרה לא יהיה נשיא, זה לא בכלל עמד על הפרק היום, וגם המידע הברור הוא שככל הנראה ביידן יוכל להתנהל כפי שהוא רוצה. ורגע לפני שנצא להפסקה, אני חייב לומר, כשיש לנו אחד כמו ביידן, נתניהו, צריך את נתניהו, מה לעשות? מה לעשות? הפסקה קלה ואנחנו בדיוק חוזרים. האולפן הפתוח חזר, נעמת נרגיז אתכם עוד קצת עם עוד סרטון ממה ש... סרטון הזה, שמוציא אותי מכלאי, עוד לפני שזה, עוד מעט אתם תראו. הבית היהודי, אני חוזר להבדיל שם מכל הסיפור הזה, יש סיטואציה שהבית היהודי, אולי המפלגה הגמורה הזאת, שתרוץ יחד עם בנט וסמוטריץ', עוצמה נועם, ירוצו עם, בנפרד, זה יכול להיות נושא מעניין, השאלה אם זה יביא קולות או לא, צריך לדבר גם בעניין הזה, ובלי קשר אגב, בלי קשר, אני חושב, שאת הציונות הדתית, מפלגה של ציונות דתית, צריכה להחליף את כל שחקניה. נמאס לראות את הכושלים האלה חוץ מסמוטריץ', מפעם לפעם. חוץ מסמוטריץ' של הדתי, שהוא... סמוטריץ' לא עמד בראש מפלגה עד עכשיו, כן. כן, כן. סמוטריץ', אני חושב שהוא ראוי להנהיג את הציונות הדתית. כרגע הוא גם קיבל המון קרדיט כשר תחבורה מכל קצוות הקשת. אני חושב שהוא שדרג משמעותית את המעמד שלו בקדנציה הזאת. יש סיכוי כזה, בועז, כי שוב, הבית היהודי צריך את המושב בכנסת כדי לקבל תקציבים למוניציפלי. הבית היהודי היום לא מביא קולות, הוא לא מביא מנדטים, הוא כן יכול להביא תשתית, כי יש לו ראשי סניפים וסניפים בכל הארץ, לבנט אין תשתית, הוא אף פעם לא בנה תשתית, הוא תמיד צמח על התקשורת ועל הפייסבוק והטוויטר, וזה מה שהבית היהודי יכול להביא לו, ולקבל מקום וכסף בתמורה. מכיוון והוא לא מביא קולות, אני חושב שסמוטריץ' ונועם ועוצמה יהודית כן יכולים להיות בצד הימני של המפה, מפלגה ימנית אמונית שתתמוך בנתניהו ותציר על כך. היא לא צריכה לציר על כך, זה יהיה ברור אגב, ואני חושב שיש לה סיכויים טובים מאוד אגב לעבור את אחוז החסימה. בנט יהיה בבעיה בקטע הזה, כי בלי הקורונה, וראינו שלא בא אליו קהל מהקורונה, אין לו מה למכור, יש לו את צער ואת כל הרק לא ביבי האחרים שהם יותר חזקים ממנו, הוא יהיה בבעיה בקטע הזה. טוב, מעניין. עכשיו בואו נראה לכם מה שקרה אצל הערבים סמוך ליריחו הלילה. ג'יפ של צהל שם, בואו תראו את הקטע הזה. אתם רואים? תשימו לב, שימו לב. עובר ג'יפ, עוד פעם תראו את זה, עוד פעם חברים. עוברים כוחותינו, קבלים בראש. יש את זה שוב?
שוב, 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 שוב. מה זה שזה שוב? יש את זה כל ערב. אבל הנה, עוברים ג'יפים, חוטפים בקבוק. ראיתם מה שקורה שם בתוך... נשרף. מה קרה? ג'יפ חוטף בקטב, על הג'יפ נוסע עם בקבוק תעבירה עליו, והחיילים רועדים שם בפנים, וההוראות. תמשיכו לנסוע. לא קרה כלום. עד שלא ירצחו אתכם, אל תגיבו. למה? כי אחרי שירצחו אתכם, חיילנו היקרים, לא תוכלו כבר להגיב. אתם מבינים? צר לי שאני אומר את זה כך, ארז, אנחנו כולנו עם ילדים וחברים, וילדים של חברים ומשפחות וכאלה, כולם בצבא, וכולם צריכים לראות את הדבר הזה, אז זהו. טוב, בסדר, זה הסיפור הזה, היה חשוב לי להראות אותו. אני רוצה במעבר חד מכאן להראות לך קטע מהרעיון הבלעדי אתמול, שהבאנו בסיפור המרכזי, תוכנית של אראל סגל ושלי, אני רואה גם שהפייסבוק שלנו קרס, אז תעלו אותו מחדש, חברים, ב-04-04, השידור של הפייסבוק נפל. אז צריך לומר שאתמול הגיע נתנאל אילוז עם רעייתו. שניהם היו הראשונים, הוא חובש, היו הראשונים שהגיעו לזירת התאונה, הפגיעה, הנגיחה ברכב שבו נסע אוביה זכרו לברכה. העדות שלו מטלטלת לחלוטין, ואגב, סותרת את עדות השוטר שניתנה במעריב, אם אני לא טועה, ומראה את הסיפור, כפי שמאחד שאין לו אינטרס, הוא פשוט קרא את העדות הזאת של השוטר, ואמר, אני חייב לספר את האמת, כי מה שסיפר השוטר זה פשוט שקר. כך על פי דבריו, בואו נראה את הדבר, את הרעיון שהיה אתמול בסיפור המרכזי. עדות ראשונה... של אדם שהגיע, בעצם החובש הראשון שמגיע לזירה, באותו יום נורא, בו נהרג, אהוביה סנדק, זכרו לברכה. שלום לנתנאל אילוז. אהלן, אהלן. ושלום לעיינה אילוז, את רעייתו, והיית איתו ברכב. מה שאני רואה זה משהו שאני לא רגיל. בדרך כלל, במיוחד אם אני בא ראשון לאירוע, יש צעקות, בלגן, פצועים, יופי, הגעתם, לפעמים צועקים עלינו, כמה זמן לקח לכם להגיע, כמה זמן זה. פה אני מגיע. זירה שקטה, אוטו, נימח, כן. כי חובש לבד, אתה לבד בשקט. אני לבד, לבד, הגעתי ראשון. כן, יוצא כן. עם עתיק, לבד. אני מגיע, אני רואה זירה שקטה, אנשים, אני רואה, אני קולט כאילו משטרה ושתי אנשים עזוקים. כן. שתי פצועים עזוקים מאחורי הגב. עזוקים, כלומר מאחורי הגב, עם ידיים כך, מאחורי הגב, כן. ועוד שתיים בתוך הרכב עזוקים. אני ניגש לפצועים, עושה כזה סקירה מיידית מי הפצוע הכי קשה, כאילו אני הולך לטפל בו. אני מגיע, עכשיו אני מבקש מהימ"ר, אם אפשר... הפצוע הכי קשה זה אהוביה? לא. לא. לא, אהוביה לא ראינו אותו. אוקיי. באותו רגע. אני מבקש מהימ"ר, אפשר להוציא לו את האזיקים מאחורה לקדימה, כדי שאני אוכל לקחת מדדים. הוא מסתכל עליי והוא לא... שזה דבר שאתה חייב לעשות. חייב, לקחת מדדים. דופק, לחץ דם, כל הדברים. כן, לראות את מצבו של הפצוע. במקרה, ויש לו פגיעה בתוך הבטן, התפוצצו עורקים, עניינים, ואז המדדים הם אלו שנותנים את האינדיקציה. לא יכולתי לקחת, שמתי לו, ניסיתי לעשות סיטואציה, זה מין מכשיר שמודד את החמצן בדם, לא הצלחתי, לא קיבל או כלום, כנראה היה זוג יותר מדי מעודק, אני לא יודע. המשכתי, הבנתי שאין לי מי לדבר, אני ממשיך כמו מכונה, כי יש כאילו, יש כמה פצועים. עד לצוות האמבולנס, אף אחד לא עזר לך מהשוטרים? לטפל, הם רואים אותך מטפל בפצועים? אני מגיע לזירה, אני רואה את ארבעה או חמישה, אני לא זוכר כמה היו שם, אבל כולם בטלפונים מדברים וזה, אני ניגש כאילו... והפצועים שוכבים בשטח. שני פצועים בשטח ושני פצועים ברכב. כן. אנחנו מבקשים, מי יכול לעזור, מי שיכול לעזור לנו צריך ארבע אנשים מכל צד, להרים את הפצוע שלא יזוז לתוך האמבולנס. מי שיכול לעזור לנו, אתם יכולים... זה לא עניין אותי עכשיו מי עומד לצד, כאילו אני צריך שמישהו יעזור. הם מסתכלים בסוג של גיחוך כזה, אני כאילו, יש לי תמונה בראש שעומד מעליי ככה, כאילו, וככה, ככה, מסתכל עליי כזה ככה, אני... תמשיך לטפל, הכל טוב. לא רק שהם לא עזרו, היה שם עוד חובש, יותר מבוקר, שביקש כמה וכמה פעמים, הם היו צריכים לחלץ את אחד הנערים מתוך הרכב, שהם חילצו אותו, הנער כבר היה עזוק בידיים, וככה הם עומדים שם ומבקשים, מי יכול לעזור לנו? מי יכול לעזור לנו לפנות אותו? אנחנו צריכים עזרה. ומסתובבים שם ימרניקים שלא עושים כלום, כאילו, הם היו מסביב לרכב. איפה בכל השלב הזה הסיפור של אהוביה? איך אתם מזהים אותו? מתי אתם יודעים בכלל שיש עוד... אהוביה לא ידענו.
אנחנו פינינו את הפצועים, העלינו אותם לאמבולנסים, ובשלב הזה אני כבר נסעתי. אז יכול להיות שאומרת המשטרה צודקת, שאותם אנשים לא אמרו, היה עוד, עוד אחד איתנו ברכב? כלומר, אם היו אומרים לך באותו רגע שהיית עוד, היית מחפש אותו, לא? חד משמעית. בסדר, אני שואל אותך, מה גורם לך לצאת עכשיו ולרצות לתת את, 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 את הסיפור הזה? הרי יזמנו, אם אתה, אני מניח שמחש גם כן יזמנו אותך בסופו דבר לחקירה. זה זעזע אותי, שהם הציגו מציאות אחרת לגמרי מהאירוע. ואני... זאת אומרת, השוטר שנתן עדות, כן? שיקר? כן, שיקר, חד משמעית, הוא לא נתן לי, הוא לא עזר לנו, הוא לא כלום, כן? הם לא נתנו, בעצם אתה אומר, אחרי התאונה, מי שנותן את הטיפול זה אתם, והשוטרים עומדים מהצד. לא רק זאת, הם גם, לפחות בחלק מהמקרים, מסרבים להעביר את האיזוק לקדימה, כדי שתוכלו לבצע פעולות... יותר מזה, שוטר לא עובר איזה הדרכת מהר, עזרה ראשונה, משהו בסיסי. לכל בן אדם בתיק, באוטו, יש תיק עזרה ראשונה בסיסי, זה חלק מהחוק. כאילו, הם... בחיית רבק, הגעתם, כאילו, עזגתם את הפצועים, לא יכולתם לטפל בהם. מטלטל ממש, צריך לומר, אנחנו רוצים לומר בוקר טוב למנשה ידו, חוננו, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. אתה רואה את הדברים ו? עדות קשה מאוד. אני חייב להגיד לך שזה לא לגמרי מפתיע, אבל שאתה רואה שזה באמת ככה, אז קשה מאוד. אז קודם כל תשמע, ברמת החקירה, איך יכול להיות שהבן אדם הזה לא נחקר במחש יום אחרי התאונה? מספרים לי שעושים חקירה אפקטיבית שלא מביאים את הבן אדם שהגיע לאירוע. עכשיו, העדות שלו היא שופכת אור בכמה זוויות. אז אני לא מדבר איתך על הרמה האנושית, אני לא נכנס לזה עכשיו. זה לא התפקיד שלי. אבל קודם כל, תבין דבר פשוט. היחידים שראו את התאונה זה השוטרים בעצמם. זאת אומרת, השוטרים ראו רכב מתהפך פעמיים. רכב מתהפך פעמיים זה תאונה שבהגדרה, תאונה בקינמטיקה קשה, הגדרה רפואית, כל מי שברכב נחשב פצוע קשה. לא משנה מה הממצאים שלו. כי הרכב התהפך פעמיים בקינמטיקה כזאת, יש חשש מיידי בפגיעה באיברים פנימיים, פגיעות ראש, שאי אפשר לראות אותו בשטח, כולם מוגדרים פצועים קשה. בשנייה כששוטרים ראו את הרכב מתהפך פעמיים, האירוע משנה פאזה. זה כבר לא אירוע משטרתי, זה אירוע רפואי. ולפי כל הנחיות המשטרה לגבי טיפול באירועים פצועים, הסדר העדיפויות הוא קודם כל רפואי ואחר כך משטרתי. זה שינוי הפאזה שאמורה להיות שם והוא לא קרה שם. איך אני יודע שהוא לא קרה שם? אין חולק שהשוטרים רצו ועזקו אותם. אני לא שופט השוטרים שעזקו ילדים שמצאו מחוץ לרכב, אבל הם עזקו את מי ישב גם בתוך הרכב. עכשיו אתה מדבר איתי על איזוק ידיים מאחורי הגב. יש כמה דרגות לאיזוק. זאת היא לא דרגת האיזוק הנמוכה, דרגת איזוק גבוהה. זאת אומרת שהשוטרים לא עשו את הפאזה בין אירוע של מרדף משטרתי לאירוע רפואי. מה המשמעויות של הדבר? המשמעות של הדבר שהם היו צריכים לבוא לחובש ולהגיד לו, אדוני, רכב פה התהפך פעמיים. לדווח לו על זה. הם לא עשו את זה. עכשיו, דבר נוסף. מחש יוצא עם כן, שהיא לא זימנה אותו לחקירה, היא לא בדקה את האחריות של השוטרים לעבירת ההמתה אחרי התאונה. בעוד שהנערים נחקרים חדשות לבקרים ומוגשות נגדם בקשות הערכת מעצר על זה שהם לא עשו כלום אחרי התאונה, כשהם היו פצועים ובהלם, לפי כל העדויות, השוטרים בכלל, מחש בכלל חוקר את הכיוון הזה. כיוון חקירה שלמה שמופקר על ידי מחש. אבל החמור יותר, וזו הנקודה המרכזית, האירוע הזה, ההתנהגות של השוטרים באירוע הזה משליחה אחורה. כי בוא, תסתכל בעיניים שלך. נניח שזה היה באמת תאונה ולא ניגוח. בוא נניח שהם רודפים, פתאום משהו מזגזג, פתאום איזה רכב מתהפך, הם היו אמורים להיות בשוק. הם לא אמורים להמשיך את המרדף, אבל מה שאתה שומע מהעדויות, שאחרי שהרכב התהפך, יש עדות מאחד הקטינים ששומע את אחד השוטרים, אומר לחבר שלו, כיסחנו להם את הרכב, הם רצים, הם עוזקים אותם, הם בכלל לא בפאזה רפואית, הם המשיכו את המרדף. ההתנהגות של השוטרים אחרי התאונה, היא מלמדת על מגמת המרדף שהייתה בזמן התאונה, והיא תומכת במסקנה של ניגוח. אז אני אומר לך דבר מאוד מאוד פשוט. מחש לא חוקרים, ואנחנו שומעים את זה פתאום, אנשים מתנדבים למסור לתקשורת אחרי 10 ימים גרסאות שיהיו צריכות להיות בלב לב עבודת היחידה החוקרת. אנחנו ניקח את זה מכאן, את הפרסום שלכם מכאן, ונציף אותו למעלה. אנחנו נשאל את המשנה לפרקליט המדינה, שכותב לי אתמול שהוא סומך לגמרי על החקירה, איך זה בא לידי ביטוי. איך הוא סומך על חקירה כזאת? זה עד מרכזי. אני צריך לשמוע את זה מבועז גולן ואריאל סגל בטלוויזיה? שיש עד מרכזי שלא נחקר בכלל? שבועיים אחרי האירוע?
אני מסכים, זה מטלטל. הכי מרכזי והעדות הכי אמיתית מהשטח צריך לומר, ואחד שאין לו, אתה יודע, אין לו שום אינטרס, הוא צריך לבוא להציג את מה שהוא ראה. הדברים יטופלו. מנשה ידו, תודה לך על הדברים האלה, חוננו, תודה לך. תודה לכם. שקט. לפני ההפסקה, ארז, אני רוצה להקריא כאן, כותבת לנו, אמא, אני לא אקריא את השם המלא, הדסה כותבת לנו כך, צפיתי בזריקת בקבוקי התבערה על רכב הצבא, ואני כאימא למפקדת במגב, מזדעזעת מכך שוב ושוב, כי אני יודעת שביתי, שמשרתת באבו דיס, מי שמכיר, מזרחית לירושלים שם, עוברת זאת יום-יום, ואפילו כמה פעמים ביום, כי אמא אני אומרת לה, תגיבי במצב סכנה, ואם צריך שתשפט על כך. אחר כך, אין בעיה, עדיף כך, מאשר ילדה, אלוקים ישמור, כך היא כותבת, פגועה. חבל שילדינו צריכים לחשוש, להגן על עצמם, אני כל יום ולילה בחשש שחס וחלילה יקרה משהו לחיילי צהל ולביתי, כי חששו להגיב. אתם רואים את הסרטון הזה. בהחלט אמירה לא משפט, פשוטה. כן, משפט. אמי זיכרונה לברכה אמרה לי תמיד, קודם תירה, אחר כך נשיג לך עורך דין, נטפל הכל, קודם כל תירה שאמא שלא תבכה ולא אני. אבל לגבי אוביה בועז, כל האירוע וכל הטיוח אחר כך מחייב דבר אחד, ועדת חקירה ממלכתית לימר שי, לאירוע הזה ולכל ההתנהלות אחריו. ועדת חקירה ממלכתית, שום דבר חוץ מזה לא מספיק. שום דבר חוץ מזה לא מספיק, מה שבטוח שצריך להספיק אליו זו ההפסקה, אנחנו יוצאים ומיד נחזור עם עוד נושאים מעניינים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, איזה בוקר, ארז, איזה בוקר. כן. אתה יודע, הפוליטיקאים כועסים, הכל פה מת, הכל זה, אבל מה, אם רק פותחים טיפה את הסגר ואתה הולך לקניון, אתה מיד חוזר הביתה, כי הכל מלא. מלא עד אפס מקור, מה מישראל קונה. אתה יודע, שמעתי את בנט, אני באמת חייב לומר את זה. בואו נראה מי מצופנו היקרים יצליח להשיג עכשיו אייפון 12 פרו. בואו נראה, סול אילת לאיפה שאתם רוצים. שבועיים, אין להשיג. אני מומחה בתחום. למה? למה אין להשיג? אתה יודע? כי קנו הכל, בתוך יומיים הכל קנו, מכשירים, 5,000 שקל, יש כסף, כן. אין בעיה. בוז. עכשיו, אני לא אומר שאנחנו לא במצב קשה. כן. אני לא אומר, ארז, אבל מול כל העולם... תסתכל גם על הדיור, בוז. אנחנו שוברים סים, שוברים סים במחירת דירות, שוברים סים בלקיחת משכנתות, סים יחסית ל-2019. ההכנסות ממסים כמעט ולא ירדו. אתה יודע, אם הייתה יורדת פעילות כלכלית, אם לא היו מחירות, אם לא הייתה פעילות, הייתה ירידה משמעותית בהכנסות ממסים. ירדה באחוזים בודדים. בסך הכל, בועז, הכלכלה פה עובדת. אתה יודע, אני מדבר, יש לי חברים במשרדי רואי החשבון הגדולים, משרדי עורכי דין הגדולים, הם חוזרים בשעות הלילה הביתה, בועז, הם אומרים לי, אנחנו עמוסים עבודה. עכשיו, אני לא מדבר על עורכי הדין שמטפלים בפשיטות רגל וכאלה. אני מדבר על אלה שמטפלים בעסקאות הגדולות במשק. אתה יודע, בועז, שעשרות אלפי חשבונות חדשים של משקיעים חדשים נפתחו בבורסה? עשרות אלפי משקיעים חדשים הצטרפו לבורסה השנה. היא עלתה, רוב המדדים בארץ עלו השנה. בעולם גם. סך כל, בועז, הכלכלה עובדת, המשק עובד. ולמרות האופוזיציה, ולמרות האופוזיציה שבתוך הממשלה, ולמרות שאשא ביטון, ולמרות רם שפע, ולמרות כל החסרי האחריות ששמים מקלות בגלגלי הממשלה, המשק עובד, המדינה הזאת מתפקדת, יחסית לקורונה, יפה מאוד. אני חייב להגיד לך יפה מאוד. אתה אומר, מתפקדת יפה מאוד, ובוא ניקח את זה באמת הכלכלה שלנו לעומת כלכלת העולם בתקופה הזאת. כן. איך אתה עושה? אתה יודע, אנחנו לא מדברים במספרים, אנחנו נכון. מדברים בהתנהלות. כן. תשמע, קודם כל, אתה יודע, בכל העולם יש פוליטיקה, בכל העולם יש אילוצים פוליטיים, בכל העולם ראשי ממשלות ונשיאים נכנעים לקבוצות לחץ כאלה ואחרות. אבל תסתכל על הרבעון השלישי עכשיו, כמה ירדנו ברבעון השלישי יחסית לרבעון השלישי הקודם? מה הפער? 1.4%. המדינה היחידה בועז שיותר טובה מאיתנו בכל העולם זה דרום קוריאה. 1.3%. ארצות הברית, כל המדינות המפותחות הרבה אחרינו, 2.5%, 4%, 5%, 6%, 7%, 8%. ירידה יחסית לרבעון השלישי של שנה קודם. זאת אומרת, אנחנו במקומות הטובים בעולם. עכשיו,
תגיד, רבעון שלישי, טוב, רבעון שני אולי היינו נורא רעים, אז רבעון שלישי עשינו ריבון. לא, גם ברבעון השני אנחנו מהמדינות הטובות בעולם. וגם בכל מה שקשור בצמיחה בועז, בתחזית צמיחה ל-2021, אנחנו מהטובים בעולם. אבל פה יש לי נתון מאוד מאוד חשוב שאני רוצה לדבר איתך עליו, וממש מאוד מאוד חשוב. בנק ישראל אומר, שהוציא תחזית אתמול, שהצמיחה ב-2021 תהיה 3.5%, אם החיסונים היו הולכים לאט. אם הם ילכו מהר, כמו שהם הולכים עכשיו, 6.3%. הולכים, הם טסים. נכון. טסים. 6.3% בו. אז אני רוצה להסביר לצופים שלנו מה המשמעות של זה, בסדר? אנחנו השקענו 500 מיליארד שקלים, אם זה קרה באמת, כי יש כל מיני דקויות שאני לא רוצה להתעכב עליהם, אבל השקענו 500 מיליארד שקלים יותר בחיסונים. זה מה שנתניהו שילם יותר. ועל זה באו אליו בביקורת קשה. אבל מה קרה פה? הרווחנו לפי בנק ישראל 2.8% תוצר. התוצר היה ב-2019 1.3 ומשהו טריליון שקלים. 2.8%, אני מדבר איתך בועז על 37 מיליארד שקלים שהרווחנו כתוצאה מזה שהחיסון הגיע ראשון למדינת ישראל. 37 מיליארד שקלים רווח, ומתקטננים על 500 מיליארד שקלים ששילמנו יותר. תגידו לי, מי לא מוכן לשלם 500 מיליארד יותר כדי לקבל 37 מיליארד שקלים? מה קורה לכם? אתה מבין, בועז, על מה אנחנו מדברים פה? זה הניהול של נתניהו. מי הביא את החיסונים? מי עשה את הטלפונים לחברות הפארמה? על מי צחקו שהוא מתקשר לחברות הפארמה, מנהל, מנכ״ל, ומדבר איתם? על מי צחקו? על נתניהו צחקו. כן. יעקב מורגן כותב, הכלכלה עובדת חוץ ממיליון מובטלים. אבל מה זאת אומרת? זה ברור. זה לא נכון, בועז. אבל זה גם זמני, זה לא עניין של מובטלים. אבל הוא טועה. יש 500,000 מובטלים, הם קודם כל לא מיליון, מיליון מובטלים. לא שחצי זה לא הרבה, זה לא קשור, אבל אנחנו נמצאים במצב שזה... זה לא קשור לניהול כלכלי. כן, זה קשור לנגיף, וכמו מלחמה שיכולה להתרחש. זה כל העולם, זה לא קשור לניהול כלכלי. זה לא מה שהכלכלה לא עובדת. אבל אבטלה עלתה ב-2% רק. אבטלה עלתה ב-2%, 2-3%. זה הכל מ-2019. כל השאר זה חל"ת. צריך להבין, כל השאר זה חל"ת. זה עובדי מסעדות שיחזרו, וזה עובדי אירועים שיחזרו, וזה הרבה עובדים שיחזרו. זה מורים בכיתות של עובדות שיחזרו. זה הרוב חל"ת. אבטלה עלתה ב-2-3% בלבד. כל הפוליטיקאים שאומרים מיליון מובטלים משקרים לכם. ולא רק שהם משקרים לכם, הם פוגעים בכלכלה, כי הם זורעים ייאוש. ויש גם לצערי פוליטיקאים מימין בועז, שהולכים נגד ביבי, שחוזרים על המנטרה הזאת של מיליון מובטלים, שאנחנו מגיעים לזה בשיא הסגרים הכי חמורים. זה לא נכון. טוב, יאללה, מעבר חד, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, נמצא איתנו, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. אז אני רוצה קודם כל לדבר איתך ככה בקצרה על התגברות הטרור ביהודה ושומרון, כל הסיפור הזה. כן, תשמע, אם אתה מטרף בתוך 2 ימים, 4 מקרים, רצח אחד של עשר הוגן השם יקום דמה, אתה מדבר על פצועה קשה בתחילת השבוע של עסקה טייטל, שעדיין נמצאת במצב קשה מאוד בבית החולים. אתה מדבר על 3 מקרים של אנשים שנפצעו מהאבנים רק בשבוע האחרון, ואתה מדבר על למעלה מ-25 מקרים של יידוי אבנים ובקבוקי תבערה בתחומי יהודה ושומרון. נוסיף על זה, על ירושלים המזרחית, על הפיגוע שהיה בשער האריות, נוסיף על כך עוד 2 פיגועים שהיו במרחבים הללו, וכמובן את הניסיון פיגוע שהיה אתמול באזור גוש עציון, ואתה מקבל תמונה של בהחלט התגברות עליית הטרור. אז אם צה"ל סיכם רק בשבוע שעבר את שנת 2020 כהרבה יותר שקטה, אז נתונים בהחלט שמצריכים את היערכות כוחות צה"ל, ואכן מתחילים להתגבר כוחות גם שם ביהודה ושומרון. כן, אני רוצה לנושא אחר שקשור בצבא, נושא שעולה בעיית הסמים. עושים לנו קצת סדר. נכון, תשמע, המקור הכי טוב שיש, ולהרחיב עליו גם במשך היום, אבל זה מפקד בגדוד 13. כאשר הוא אומר בצורה מפורשת, משגע מכתב, אבל לא רק זאת, בתוך החבילות, בתוך העסקים, בתוך התרמילים של לוחמי גדוד 13, הגם שהוא גדוד מצוין, ושהיו בפיקוד צפון, שהכין לי פיקוד צפון, היה ממול עזה, מול גזרת כיסופים, מצאו סמים, מצאו לפקד את גדוד סמים. זה לא איזה תיאור של חייל. ניסיתי לדובב את החיילים, את המובן שמנעו מהם לדבר. אבל אני אגיד לך למה זה. אני אגיד לך למה זה. כי הצעירים שומעים
את פייגלין, הצעירים שומעים את שרן השכל, הם שומעים את כל האלה שכל המסמים לאשר זה, לגליזציה, כל הקשקשת הזאת, שהם לא מבינים בכלל לאן זה לוקח את הדור הצעיר ששומע וחושב שהכל בסדר, אז יש סמים בצבא. נכון, אבל זה יותר צריך להדיג שחייל שנמצא בגבול ישראל מצרים, בגבול ישראל עזה, או בגבול ישראל לבנון, במקומות הכי רגישים, כי זה חיילים של גולני, הם לא נמצאים סתם בקריה בתל אביב. כאן הם מסכנים את ביטחונך וביטחוני וביטחון ילדינו, ולכן נדרשת פעולה הרבה יותר רחבה. אני מתכוון להביא לזה ביומיים הקרובים גם תוכנית הרבה יותר בקפיים ביטונים, אבל בהחלט בעיית הסמים היא לא רק בעיה של חיילים שחוזרים הביתה לסוף שבוע ועוגים למעודנים כאלה ואחרים, אלא בתוך צה"ל, בתוך היחידות המופרעות, וצה"ל התחיל לעשות מעשה, אבל לדעתי הוא רק קטן. זה קטה קטה. כמובן שהתמונות בזמן שאתה מדבר שמראים על המסך לא קשורות לנושא שאנחנו מדברים. נכון, נכון. ללוחמים האלה צריך לומר במשפט אחד... בדיוק, כל הזמן. במשפט אחד, ככה לסיום, כי זמננו קצר, מערכת הביטחון, כל הנושא של השרת האורניום באיראן. כן, תשמע, לצערי הרב לא יש צורות אני. כאשר דיברתי ביומיים האחרונים עם ראשי מערכת הביטחון לכל סוגיה, גם צה"ל, גם מוסד, גם גופי מערכת הביטחון, הם אומרים, זה כמו הקורונה, נצטרך להתרגל לחיות לצד זה. אז אפשר להתלהם ולהגיד דברים, אבל עצם העובדה שאיראן מקליטה בראשון בינואר, לפני ארבעה ימים, להודיע קובל עם בידר שאנחנו מאשרים את האורניום ל-20%, מדינת ישראל נמצאת גם בקורונה, גם בסגר עמוק ממחר בערב, גם במשבר כלכלי, גם הצבא נמצא בו, ודיברתי עולם, אז צריך לחיות לצד זה. מה יעשו אחר מכן, אני אמשיך לחיות בימים הקרובים, אבל ככותרת, בעיה שאני צריך לחיות לצידה לפי מערכת הביטחון. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך והמשך בוקר שקט. זה מה שחשוב, אנחנו רצים להפסקה אחרונה ומיד, מיד חוזרים אליכם. שומע את המנגינה הזאת, תכף, של האולפנה, של המעברונים האלה. איזה כינור כזה עצבני. צוריאל שואל, למה אנחנו לא מדברים על ליברמן? אני אגיד לך, צוריאל, כאילו, למה אני לא מדבר למשל על חמצוצים בשדה? מה זה מעניין? זה פשוט לא מעניין. אין מה לדבר על ליברמן. זה לא מעניין. דובי הקוטב יותר מעניין. בס, צודק לחלוטין. טוב. אני מצטרף, כמו שהשופטים אומרים בפסקי דין, אני מצטרף. הצטרפת וכבר דיברנו עליו יותר. אתה רואה, הנה, לא צריך, לא מעניין. אבל מה שכן מעניין, אם אנחנו עוברים לזירה של הספורט, שימשיכו הקבוצות גם להתאמן בקורונה, אבל מכבי תל אביב מתחילה ככה להתקרב לקבוצה שלי. מה קרה מכבי, אה? תירגעו שם. תום אברמסון, בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. נו מה? מה יהיה? כן, כמו שאמרת, מכבי חיפה אתמול, אחרי 8 ניצחונות ליגה רצופים, סיימה ב-1-1 מול הפועל באר שבע, בצילון תל אביב. לא ראיתי את המשחק, איך היו הקבוצות? מה, זה תוצאה משקפת? תראה, בוא, למען האמת, יוסי אבוקסיס שיחק את המשחק הרגיל שלו, אחת השחקנים מאחורי הכדור, חיכה למכבי חיפה, עקץ אותם במחצית הראשונה, תומר יוספי כבש את שער היתרון. מכבי חיפה שוותה רק משער עצמי, זאת אומרת שלא הגיעו ליותר מדי מצבים. יוסי אבוקסיס, בוא נגיד, המשחק... אז מה, הבלון החיפאי מתחיל להתפוצץ? כי אין כדורגל, צריך לומר את האמת. כן, עכשיו, מה שנכנס לפה זה נתון חשוב, שעכשיו המשחקים עצמם יעצרו לפחות לחודש. אתה לא יכול לדעת איך הקבוצות יחזרו. כרגע מכבי תל אביב תשחק מחר מול בני יהודה. במידה והיא מצמק את הפער ל-6 הפרש. דום שתיקה. כן, אתה לא יכול לדעת מה יקרה אחרי חודש, איך הקבוצות יחזרו, באיזה קושי יחזרו. אז המצב כרגע ממש בערפל, מבחינת הקושי של הקבוצות. בכלל כל הכדורגל הישראלי, וגם הספורט בכלל, גם הכדורסל, אותו דבר. תגיד, תום, אין לשחקנים איזושהי משמעת עצמית, ככה, אתה יודע, בתקופות כאלה לשמור על כושר בעצמם? אני חייב להגיד לך, לפני שאתה עונה, שאלה מארז בנושא הכדורגל, זה המשיח פה כבר. זהו, זה אין פה, להבדיל, כן, אבל... הרי כי מה שהוא מבין בכדורגל זה מה שאני מבין בחמצוצים. בועז, אני אוהד תמיד את הקבוצה שמנצחת. אבל אם לא נצחק כמו דקו 1-1 שהיה אתמול, אז מי אוהד אתה אתמול? את מי שמשחק יותר יפה, אני יודע, את מי שבועד יותר לכיוון השאר. אני יודע, את מי שמשחק פחות בשיטת האטלף. אתה יודע מה זה שיטת האטלף, תום? כן, מה?
זה 11 שחקנים נתלים על הקורה שהכדור לא ייכנס. אז מי שלא משחק ככה, אני אוהב אותו. איך אומרים, ארז, קטעים איתך תישאר. טוב, כן, תום. אז כן, אז ארז, בעצם, לשאלה שלך, זה, מה, הקבוצות התחייבו שכל השחקנים שומרים על בידוד, והם יוצאים רק לאימונים ומשחקים. המנהלת הודיעה לקבוצות שהם יצדרו כנסות גבוהים מאוד, על ה... במקרה של בידוד והפרות משמעת וכאלה. אבל אתה רואה, זה לא מספיק. כן. זה עדיין נוצרים. כן, אז בואו, אז היום יהיה עוד שני משחקים, בני סכנין תארח את מכבי נתניה, הפועל חדרה תארח את ביתר ירושלים, וכמו שאמרנו, מחר מכבי תל אביב מול בני יהודה, ו... שתוכל לצמצם לשש נקודות, צריך לומר, אם תנצח, נכון? כן, שש נקודות. כן, אז מה שיוכרע כרגע, בועז, לפי ההודעות של כל הארגונים שמארגנים את המשחקים, מי שיוכרע זה רק מכבי תל אביב ביורוליג, שהיא תוכל לשחק, לצאת ולהיכנס לישראל במשחקי היורוליג בלבד. זאת אומרת, במשחקים בינלאומיים. כל השאר עוצר כרגע במשחקים רשמיים. אז מכבי תל אביב תשחק גם מחר בכדורסל מול אלבה ברלין, בגרמניה, ובעצם היא תמשיך כרגיל, עד להודעה חדשה. זה הדבר היחיד שהוחרג מכל הליגות. אוקיי, טוב, אמסון. רוצים להודות לך על הדברים, תודה רבה. תודה. להמשך בוקר טוב ושבת. הלוואי שנדבר רק על ספורט, מה אני אגיד לך? אבל במדינה שלנו, אתה יודע מה מדברים הכי הרבה? בחירות, כי כל פעם בחירות, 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 בחירות רביעיות, אתה יודע, זה בלתי נתפס. אבל שוב, זה קורה, אני לא אדבר עליו, אבל בגלל החמצוצים, הליברמן. תשמע, אני אבל רציתי לשאול את תום על ספורט, מה עדיף בפעם הבאה שערן זהבי בבידוד, האם עדיף שהנבחרת תשחק בלעדיו או שהוא ישחק לבד על המגרש? אז תום כבר לא איתנו, אבל מה שזה רק מוכיח לי כמה אתה לא מבין בכדורגל. נבחרת ישראל עם ובלי זהבי לא נראה טוב. אגב, את הבן שלי אתה מכיר, אתה ראית אותו פעם, הוא אוהד מכבי חיפה. מילדות כבר. יש לך עכשיו קצת זכויות. רואה, לוקח אותי למשחקים של מכבי חיפה. משחקים של מכבי חיפה. טוב, מורגנשטיין כותב את המורים חוזרים לזום. תשמע, אנחנו דיברנו על זה. גלנט. תשמע, אני חייב באמת לספר פה קודם כל סיפור לצופים שלנו שידעו. באמת, אני אוהב לערב אותם בכל מה שקורה, שידעו גם מה שקורה מאחורי הקלעים. רוצה לספר לכם, שתדעו, אולי אתם לא יודעים. בליכוד, יש שרים בליכוד שקובעים רעיונות בערוץ 20, בסיפור המרכזי, כמו כך היה גלנט השבוע, קבע רעיון ל-8 בערב, הם הודיעו לנו לפני זה שהוא לא יכול להגיע כי יש ישיבת ממשלה, גלנט הודיע לערוץ 20 שהוא לא יכול להגיע ל-8 כי יש ישיבת ממשלה, אנחנו מתחילים שידור ומה? רואים אותו ב-13. גלנט. אתם מבינים? איך? מה הקטע שלכם שם? מה הקטע שלכם שם בליכוד? אבל לא בגלל זה אני מדבר עליו, זה גם דברים שרציתי להעלות איתו ברעיון, על הניהול הכושל שלו, של מערכת החינוך. זה לא קשור לזה שהוא הגיע או לא הגיע, כי זה דבר שתכננו לשאול אותו. אולי בגלל זה הוא הבריז, אני לא יודע, אבל גלנט שמבטל רעיון תפור סגור, תפור כבר לא נשמע טוב היום, כן? אבל נעול וסגור, בשעה צבועה, סגורה, בערוץ 20 ומבטל. הערב היה אמור להיות עוד רעיון עם מישהו מהליכוד, עוד שר, גם הוא ביטל. בליכוד לא מבינים שהם אחר כך מתעצבנים, אנחנו לא מקבלים במה. בוז, הם לא חכמים. הוא רועד אולי אתם רוצים, כן. הם לא חכמים, הקהל שלהם פה, הקהל שלהם פה. לא, זה לא קשור איפה הוא, אתה שר, אתה לא מדבר. לא, אני אומר גם מבחינת חוכמה, הם לא חכמים. זה לא קשור איפה הקהל נמצא או לא נמצא, זה בכלל לא קשור. אתה נבחר ציבור, אתה לא יכול לעשות מה שבא לך, ולעשות מה שאתה רוצה, ולצחוק למצביעים שלך בפרצוף. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. אתה לא יכול. אני רוצה, אם כבר, להגיד לך עוד משהו בתוכנית הכלכלית. ואתה יודע, אני הכי מפרגן לכלכלת ישראל, נכון, בועז? הכי מפרגן לממשלה, נכון? ישראל כץ, שר האוצר, לא בא לערוץ 20. מה הוא אמר שרצינו לראיין אותו? תבואו אליי. לא יודע מי אמר, מה אנחנו רואים אותו? לבוא אלינו ערב, הוא ב-12, הוא ב-13. נפלת! מעולה! כנראה צריך לדעת מי לפנות. אבל לא משנה, אנחנו מקווים, לא יודעים עוד, לא יודעים. אנחנו בשיח. הלוואי לבוא, אני אשמח מאוד. אבל שוב, אני מדבר על מגמה כללית בליכוד, שהם החליטו שלא מדברים עכשיו חוץ מקורונה על שום דבר. למה? כי לא יוצא להם כנראה משפטים טובים או משהו. זה לא עובד ככה. הצופים בבית שלנו רוצים לשמוע בוודאי את המפלגה השלטת, המפלגה המובילה. זה לא ייתכן ככה הדברים האלה, וגם לא ייתכן שמשקרים, שאומרים לך איקס, ובסוף בורחים לאיזה ערוץ אחר, בשמאל כנראה יותר נוח להם.
לא יודע, לא יודע להסביר את זה. טוב, ארז, כן. אני רוצה לומר לך תודה כאן על ההשתתפות בשידור הזה מפנינו בקריית אתא. אחלה קפה, אגב. אחלה קפה. עזר לי להתעורר. לא, אני מייצר אותו, אתה יודע, אנחנו אחראים רק לחימום המים, אבל בסך הכל, הכל בסדר. תודה לכל מי שהיה איתנו, גם לצופים הרבים, לכל מי שהגיב, ראה, צפה, וכל מה שיש, וכמו שאורית לוי כותבת, שהלכו להתראיין אצל בסדר, ואסתר חזות כותבת לפטר מיד את גלנט וכו' וכו'. טוב, לפטר, ומי ייקח גלנט גם את התפקיד הזה. טוב, זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח. תודה רבה לכולם, המשך צפייה מנה, אחרינו מבזק. בוקר טוב ישראל, אל תלכו לשום מקום.